אבל הנושא זה בעצם איך ליצור אצל עצמך רצון, בעצם המהות זה איך ליצור רצון. מה שכתבת פה? כן, זה הנושא. הנושא הוא איך ליצור רצון. מה את יודעת, מה הנושא? אל תחזרי על מה שאמרתי. זה תופס את הליטה המצפר, מה הנושא אבל? לא איך, מה הנושא? הנושא? הנושא, איך ליצור רצון. מה זה אומר, איך ליצור רצון? עכשיו אני יותר רוצה את האמת. אז בוא נסביר את זה מההתחלה. בעיקרון זה עובד ככה. בשביל להשיג משהו, אתה צריך רצון. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. אני מבחינתי מוכר סוג של אינפורמציה. מה אני אראה מכאן בסוף? מידע. הבנה, אני לא נותן לך משהו ממשי. נותן לך אינפורמציה. עכשיו, בן אדם אומר, אני לא מצליח להבין, לא מבין. או לא מבין מספיק, או לא מבין כמו מה שאני רוצה להבין, או שהוא יותר ישיר והוא אומר איך אני יכול להבין יותר. או מה אני יכול לעשות כדי להבין יותר מהר, להבין יותר וכו' וכו'. עכשיו בעצם זה כמו, נגיד שאתה מרים משקולות, אז כדי שהמשקולת לא תברח לך מהידיים, אתה כאילו צריך לשים את הידיים כזה, להיאבק אותם, או משהו, כדי שתוכל שתהיה לך אחיזה, עם הדבר, תהיה לך אחיזה עם הדבר. עכשיו הרעיון שאנחנו פה, אני פה לצורך העניין, מביא רעיונות מופשטים. כאילו זה לא רעיונות שגם כן, אתה אומר כאילו, זה רעיונות שאתה כאילו צריך לאחוז אותם בתפיסה שלך, בדמיון, עכשיו אפילו להחזיק אותם. והשאלה תשאל את זה בעצם, איך אתה יכול לתפוס אותם יותר טוב? עכשיו, אז הרעיון הוא שבעצם אתה צריך לקחת זוג של דרך או משהו, ולשים לידיים, אפשר לתפוס אותם? כן, אפשר, אבל לשים לידיים, ואז כאילו משהו, נגיד, אתה רוצה לטפס על קיר, אתה צריך כאילו סוג, או נגיד אם זה קיר נעים, זה נגיד קיר חלק, ואתה רוצה לטפס עליו, אבל צריך איזה סוג של משהו שאתה יכול להחזיק את הקיר. עכשיו, השאלה היא בעצם זה מה זה הדבר הזה. מה הדבר שאם יהיה לך אותו יותר, אתה תבין יותר. שואל אותי? אני אענה לך את התשובה. עכשיו, התשובה היא רצון. רצון. ככל שתרצה יותר להבין את מה שאני אומר, ככה אתה תבין יותר את מה שאני אומר. עכשיו תתרכז טוב טוב. עכשיו, קודם כל, יש פה כמה שאלות. שאלה ראשונה, איך אני יוצא רצון? איך אני גורם לעצמי לרצות יותר? רגע, למה רצון? לא להתנגש. חכה, רגע, זה שאלה נוספת. רצון זה תזמון. יש לזה תזמון תגדות, אתה רוצה יותר. אחד, איך ליצור רצון. אבל שתיים, מי אמר שאם אני ארצה יותר שאני אבין יותר לאט? אולי אם אני ארצה זה, אולי אני אבין יותר לאט. אולי אני אבין לא יודע מה. מה הקשר שבין הדברים? מי אמר שאני מוכר לרצון? מי אמר שאני מוכר לרצון? נכון, זה שאלות נוספות. אבל בוא ניתן דבר דבר. עכשיו, קודם כל בעיקרון, קודם כל מבחינת היגיון. ההיגיון אומר שרצון, מה זה רצון? חיסרון. שאתה מרגיש שהדבר חסר לך. אבל זה מה זה רוצה, כמה אתה רוצה, כמה שאתה מרגיש שהוא חסר לך. עכשיו, בסוף, מה שאני אסביר, זה איך אתה יכול לגרום לעצמך להרגיש שזה חסר לך, למרות שאתה חושב שזה לא חסר לך. זה בעצם זה אומר, איך אתה יכול לגרום למישהו להרגיש שאתה חסר לו, למרות שאתה לא חסר לו. זה כבר השלכה של ההבנה. אם אתה רוצה לגרום למי שיתאהב בך, איך אתה גורם להרגיש בחסרונך, מה שנקרא. זה שאלה, זה כבר אבל נגזרת של העניין. אוקיי. זה הכפתור. לא, זה דברים פשוטים. אם אתה מבין את הבסיס, אתה רק מבין את כל השאר. אמרת לזה שיקשיב פרטר או שזה? לא, בלי קשר אליו. בלי קשר אליו. עכשיו בוא נמשיך. אוקיי, זה דוגמה יפה, אבל זה דוגמה יפה. רצון, לא, כי זה כבר איך להשתמש בזה כדרך לעשות איזה מניפולציה. לא, זה עצמו דוגמה לאיך להגדיל את הרצון למשהו. לא, ברור, אני אומר משהו אחר. זה אותו דבר, כמו שאתה גורם למישהו, לא, לא בכך, כמו שאתה גורם למישהו לרצות אותך יותר, להרגיש בחסרונך, כדי לרצות אותך יותר, כדי לרצות שאתה תבוא, אתה צריך לגרום להרגיש שאתה חסר. עכשיו, אותו טכניקה אתה גם מפעיל על עצמך. כדי לגרום לעצמך להידבק למשהו, לאינפורמציה שאני מוסר, אתה צריך לגרום לעצמך לחשוב שאתה מאוד רוצה אותה. אתה צריך לגרום לעצמך להרגיש בחסרונה, להרגיש בחסרון ההבנה כדי שהיא תבוא. עכשיו, אז בעיקרון זה עובד ככה, מה שאני נותן, אני בעצם נותן משהו. עכשיו, המשהו הזה,
כדי לקבל אותו אתה צריך מקום וזמן. אתה צריך לעשות איזה כלי שלתוכו אתה מכניס את האינפורמציה. עכשיו, אם הבן אדם בא מהפוזיציה של המלא, של האחדות, של אני שלם, אז אם אתה שלם, אז תישאר עם השלמות שלך, איך אפשר לדעת לך משהו נוסף? אם אתה בא מעמדה של אני שלם, אני טוב איך שאני, אני מושלם, אוקיי, אז זה מאוד קשה ברמת השכל להוסיף לך עוד אינפורמציה, כי יש לך פחות רצון להבין. אם אתה שבע, יותר קשה לך לאכול, אם אתה לא רואה, אם אתה רווי ממשהו, אתה לא מוכן לזה, אם יש לך מספיק כסף, אתה תעבוד פחות ברצינות, כל שעה, לא אם יש לך מספיק כסף, אם אתה מרגיש שיש לך מספיק כסף, לא משנה כמה יש לך, שאלה כמה אתה מרגיש שיש לך, וכו' וכו'. עכשיו, שזה בעצם אומר, שברגע שבן אדם חווה בתחושה שלו חיסרון, בעצם מפנה מקום לדבר להיכנס לתוכו. יש את המתגם אפר, כי אם יש לו חיסרון, אז הוא מדוקר, הוא בולבל, הוא לא מרוכז, מסבירו לו, וכו' וכו'. אבל אני עכשיו מסביר היבט אחר. אני מסביר את ההיבט שכדי שהאינפורמציה תיכנס, אתה צריך לפנות למקום. לפנות למקום זה לרצות אותה, להיות חסר אותה. להיות חסר אותה. להרגיש שהיא חסרה לך, האינפורמציה, אז היא יכולה להיכנס. כי אם אתה אומר, האינפורמציה לא חסרה לי, איך היא תיכנס? עכשיו, אני מדבר, עכשיו אני מדבר. אני מעביר, אינפורמציה. עכשיו, האינפורמציה הזאת יש לה הרבה רמות של עומק לאינפורמציה הזאת. עכשיו, אתה, בתודעה שלך, שומע את הרמה החיצונית של האינפורמציה שאני מדבר. אבל כשאני נותן לך את המידע, אני לא נותן לך רק את האינפורמציה החיצונית, אני נותן לך גם המון אינפורמציה פנימית. עכשיו, מה היכולת שלך לקלוט את האינפורמציה הפנימית, את המהות של מה שאני מדבר איתך, על ידי רמת החיסרון? אם יש לך חיסרון קטן, נכנס הלבוש החיצוני, נסגר המקום, גם זה בקושי נכנס לפעמים. אבל אם יש לך חיסרון גדול, אז אתה לוקח את הלבוש, את מה שאני מדבר שזה לבוש, אתה מכניס אותו עמוק פנימה, ככל שאתה מכניס אותו יותר פנימה, אז הוא נכנס גם עם המהות שלו, ואז אתה פתאום גם רואה את המהות שלו. אתה יודע כמו דימוי? אבל יש לבוש, מאחוריו מהות. אתה בצד השני, פה המהות, פה הלבוש, מה שאני מדבר. עכשיו אתה מכניס לתוכך, יש לך חיסרון. חיסרון X, הכנסת את הצורה של מה שאמרתי. אם יש לך חיסרון יותר גדול, אז בעצם הכנסת את הצורה, ואז אתה מכניס את זה פנימה, אז נכנסת גם המהות של מה שאני מדבר. זאת אומרת, ככל שאתה חווה יותר חיסרון, ככל שאתה רע לך מזה שאתה לא מבין אותי, או ככל שאתה מפנטז שיהיה לך יותר טוב כשתבין אותי, או יותר נכון, ככל שיותר חסר לך בחוויה מה שאני מסביר, ככה אתה בעצם מבין לא רק את הלבושים, אתה גם מבין את המהות של הדבר. עכשיו, אז קודם כל זה ההיגיון שיש לגבי חיסרון ויתרון. הממלא של החיסרון זה היתרון, תיצור חיסרון, יש מקום ליתרון, אין חיסרון, אי אפשר למלא כוס מלאה. אוקיי, הדברים ידועים. עכשיו בוא נתקדם קדימה. האם זה שבן אדם ייצור אצלו חיסרון, את מבינה את השאלה? רלוונטית גם אליי, שומעת? כן. עכשיו, כל אחד שנתקע, איך אני מבין יותר טוב את מה שאני כבר מבין, כל מיני סיפורים כאלה. עכשיו יש פה שאלה. האם זה שבן אדם ייצור אצלו יותר חיסרון, האם זה אומר בהכרח שהוא יבין יותר את הדבר? זאת שאלה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל בוא נדבר על זה. ואני עדיין לא מגיע לאיך ליצור חיסרון, איך לגרום לעצמך להיות חסר את הדבר, כדי להכיל עוד יותר. אני אומר, האם זה שאתה מפנה מקום בבית, זה אומר בהכרח שהביאו לך ריתים? אולי תפנה מקום בבית, אז גם זה לא יהיה. זאת אומרת לדוגמה, נגיד שבן אדם, אומרים לו, אתה רוצה, כמו נגיד לפעמים שאומרים לו, תסדר את הבית או משהו, כדי שיהיה מקום לזוגיות או משהו כזה. כאילו, תארגן, תקנה מיטה זוגית, תשען עם זה, כדי שכאילו תפנה מקום פסיכולוגי כזה. משהו כזה. אבל השאלה היא, האם זה שאתה יוצר את עצמך את החיסרון, האם באמת זה אומר שיבוא היתרון? עכשיו, קודם כל, אני אסביר עוד טיפה בקודם. כשאתה בא למישהו לבקש ממנו צדקה, תבקש ממנו צדקה. ככל שיהיה לך יותר חיסרון, ככה הסיכוי שהוא ייתן לך את הכסף, הוא גדול יותר, ברמה העקרונית. למה? מהרבה סיבות. מאחד מהסיבות, כי אם יש לך יותר חיסרון, יש רצון לתת, רצון לקבל. כשיש לך רצון לקבל, זה יוצר אצל השני רצון לתת. אם יש לך רצון לקבל ממישהו משהו, זה בעצם גורם לאגו שלו לעלות, ואז הוא רוצה להוכיח לעצמו
שהאגו שלו חזק, ואז הוא רוצה לתת לך כדי להרגיש טוב עם עצמו. זאת אומרת, אם מישהו בא לדעת לך מתנה, ואתה אומר לו, אני לא צריך את זה, אתה מתעסק בלכתוב אס-אמס, נגיד, אז הוא גורם, זה גורם לבן אדם עצמו להגיד, רגע, אולי מה שאני אומר זה לא מעניין, אז למה שאני אגיד לו את זה? אבל אם נגיד לדוגמה, אתה בא להסביר למישהו משהו, הוא בא לתת למישהו משהו, ואתה רואה שהוא מאוד רוצה את זה, אז זה גורם לעצמך לחשוב שאתה שווה משהו, ואז אתה רוצה לחזק אצל עצמך את המחשבה שאתה אומר שאתה שווה משהו, אז אתה נותן לו את זה יותר, כדי לקבל לו את הפידבק לכמה הוא רוצה את זה, וכו' וכו'. למרות שלפעמים, זאת אומרת שהרצון לקבל יוצר את הרצון לתת. אם אתה אומר למישהו, אני רוצה לקבל ממך, זה יוצר אצלו רצון לתת לך. כשאתה אומר לו, אני רוצה לקבל ממך, אתה בעצם מגדיל אצלו את חוויית היתרון היחסי שיש לו, אז בעצם הוא רוצה לתת לך כדי להגדיל אצל עצמו את חוויית היתרון היחסי שיש לו. עכשיו, מה ההפך של זה? שאם אתה אומר למישהו, אני רוצה לקבל, ואתה עושה את זה בצורה שמחויב, אז לפעמים הוא לא רוצה לתת לך. כי אתה כאילו כבר אומר, אתה חייב לתת לי. אם אתה חייב לתת לי, הוא אומר, לא רוצה לתת לך, אתה לא תגיד לי ש... היי, כי מצד אחד אתה מאוד רוצה את מה שיש לו, אבל מצד שני אתה ממליך אותו, כי אתה כאילו אומר לו, אתה חייב לתת לי את זה בכלל. נגיד שמישהו שודד אותך, אתה אומר, תחזיר לי, זה שלי. עכשיו, אתה מאוד רוצה לקבל את זה, אבל מצד שני, אתה גם שולל את הלגיטימציה של זה שזה שלו. אתה אומר, מה פתאום זה שלך בכלל, זה שלי. זאת אומרת, אתה גורם לו להגיש לא בנוח עם זה שהדבר שלך נמצא אצלו. עכשיו, אם אתה מבקש ממישהו משהו, עזרה אפילו, אז ככל שאתה מבקש ממנו יותר את העזרה, ככה אתה עושה לו את החשק לעזור. אבל אם אתה משדר לו שאתה מחויב, שהוא מחויב לתת לך את העזרה, אז הוא לא רוצה לעזור לך. למה? כי לפעמים התועלת שתצמח לו מזה שהוא ייתן לך את העזרה, היא בעצם יותר קטנה מהנזק שיגרם לו אם הוא ייתן לך את העזרה. למה? כי אם הוא ייתן לך את העזרה, נגיד אני, אם אני אסביר לך, צד אחד, זה גורם לי להבין שיש משהו שאני יותר ממך, כי אני נתתי לך משהו שאתה רצית, אבל מצד שני, אם אתה מבקש את זה בצורה לא... שכאילו שאני חייב לך, אז אומנם אני אתן לך משהו, אבל אני אומר, רגע, אבל אז כאילו אני מרגיש שאני מחויב לו בכלל, אז כאילו אני עובד אצלו, אז לא רוצה לתת לו. מעדיף שהוא ימשיך לרצות אותי אפילו שלא יציק לי בכלל, כי החוויה שלה, אתה חייב לתת לי, לפעמים היא מנמיכה את הבן אדם, יותר ממה שהחוויה של הנתינה שלו תיתן לו. רב את זה? מה אתה נתן? ואז כאילו בעצם אני מרגיש רק שאני אמר מה, אני חייב עכשיו? זה אמרו לי את החשק, זה אמרו לי את ה... זה כבר הופך לי כאילו במקום, כאילו נתתי באהבה ובכיף ובשחרור וכאילו עכשיו אני מרגיש כאילו מן חייב. זאת אומרת... במקום שזה הגביע אותך, שאני יותר ממנה נתתי לה כי זאת האמת או חופש כאילו חופש בא להרגיש טוב בזה שאני בכיף יש לך יתרון על פניה עכשיו, זה הופך להיות מנתיק. נכון, נכון. כי אם אני לא אתן, למה אתה נותן? אם אני לא יכולה להגיד לי, אבל... בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שרצון... אם אתה אומר, זה מישהו שאתה זקוק לזה... בכל מקרה, אוקיי. אז אתה כאילו קוראים לו להביא... השאלה, אבל גם איך אתה אומר לו את זה? כי אם אתה אומר לו את הדבר שאתה חייב לתת לי את זה, אז הוא לא רוצה לקבל את זה. זה הכי חזק. נניח. לא, אתה מציג את האפשרי שלא ואתה קוראים שלך. נניח. לא, אז תגיד, תגיד מה. אז מה אם תסדר שם? נניח במובן שאני לא רוצה להעמיק בזה. אתה צודק, אבל לא... אוקיי. כאילו, נכון, אתה לא מחויב, ועבורי זה כן מחויב, ואז הוא... למרות שמצד שני, אם אתה נותן לו לגיטימציה ללא לתת לך, אז אומר שאתה בעצם לא רוצה לקבל את זה. וזה גם מקזז, כי לפעמים אתה אומר, אתה חייב לתת לי, אז מצד אחד אומר, מה ידע, מה אני עובד אצלו, מצד שני תראה כאן הוא צריך אותי. כן, זה ביטוי של הצדדים. יש לזה הצדדים, יש צדדים. בכל מקרה, מה שאני אומר, כשיש רצון לקבל, זה גם נותן לשני רצון לתת. כאילו, אתה יודע, תרצה לקבל, אתה לא חייב לך כלום, אתה מבקש לקבל, אתה מבקש בצורה יפה, הוא רוצה לתת. עכשיו,
השאלה נשאלת היא, האם באמת רצון לקבל מחייב את זה שיהיה רצון לתת? אולי יכול להיות שאני מאוד רוצה לקבל משהו, ואני לא אשיג אותו. עכשיו, מי אתה רוצה לקבל ומי את רוצה לקבל? ממציאות. אני רק שליח. אני שליח רציני, אבל אני גם שליח. ברמה הכללית זה הבן אדם מול המציאות. זה אני, הבן אדם רוצה לקבל במציאות משהו. רוצה לקבל עושר, רוצה לקבל שכל, רוצה לקבל זוגיות, לא יודע מה רוצה לקבל, רוצה לקבל משהו. עכשיו, ככל שאתה רוצה יותר לקבל, ככל שאתה מחניף לאלוהים, כך הוא אומר, וואלה, בוא ניתן לו. אתה מחניף לאלוהים או שזה כאילו... לא משנה, אלוהים מחניף לאלוהים. לא, שאתה כאילו פותח אצלך את היכולת. לא, זה סוג של מחניף דרכה. אותו דבר. אתה יש חיסרון, אפשר... כי אם אתה אומר, אני לא צריך זוגיות, אז איך היא תבוא? נכון. אין מקום לאלך. כאילו, אתה פותח את העיניים. כן, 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 כן. מאפשר, זה מה שלא פותח את הדרך. כאילו, תאפשר לשפע להיכנס. עכשיו, השאלה נשאלת היא הפעם יחזור. האם זה שאתה תגדיל אצל עצמך את החיסרון, האם זה בהכרח אומר שגם היתרון יגדל? אולי היתרון יגדל קצת, אולי אתה תגדיל את החיסרון ואז תשאר עם החיסרון בלי יתרון. אז אני אסביר משהו נוסף. הרעיון אומר שאם בן אדם מגדיל את החיסרון, אז קודם הסברתי שאם הוא מגדיל את החיסרון, אז יש היגיון לומר שגם היתרון יגדל. אם אתה תרצה יותר, אתה תקבל יותר. ועוד לא הסברתי איך להגדיל את החיסרון, תכף להסביר. יש גם סיבה למה אני, את איך אני מסביר בסוף ולא... ולא אחר כשאתה כאילו פרק את עצמך ואז אתה נהנה מהארוחה. לא בהכרח. אפילו אתה כבר לא נהנה מהארוחה מראש שאתה רואה. אתה מסכים תהיה ארוחה, אני לא נתקלתי בזה. נכון, אולי תתעלף קודם. זה סיפור אחר. אפילו אתה נהיה חולה, כבר אתה לא נהנה מזה שאתה אוכל אחר כך. עכשיו בוא נתקדם, אבל הנושא פשוט, האם זה שאתה מגדיל את הרצון לקבל, האם בהכרח זה אומר שאתה תבין יותר? אז התשובה היא כזאת, מאוד יכול להיות שבן אדם יגדיל את הרצון לקבל והוא לא מיד יראה את ה... והוא לא מיד יראה את זה שהוא קיבל את התמורה למה שהוא נתן. עכשיו אמרתי לא מיד, אבל אני רוצה להגיד פה מסר. המסר שלי אומר שאם אתה תיתן את המקסימום שאתה יכול לתת כדי להשיג משהו, אתה גם תקבל אותו, גם אם לא תקבל אותו באמת. זאת אומרת, אם אתה נמצא על האמצע ואתה מגדיל את החיסרון, אז אתה אומר, אולי אני לא אקבל יותר. אבל יש פה משהו, בשורה טובה. בשורה הטובה אומרת, שאם אתה תגדיל את החיסרון שלך כלפי משהו, ואתה לא תקבל אותו, זה בעצם יגרום לך להפסיק לרצות אותו. ואז במילה אתה קיבלת אותו. נכון, אבל אז במילה אתה כאילו קיבלת אותו. זאת אומרת שזה משהו במנגנון עצמו. אתה לא צריך שנגיד בן אדם אומר, אני רוצה להבין את עצמי. ב-100%. נגיד... אבל לא קיבלת אותו, קיבלת רק את הרוגע. ואם קיבלת אותו, מה זה נתן לך? גם את הרוגע, לא? אתה בסוף רוצה את הרוגע, אתה לא רוצה אותו. עכשיו, הרעיון הוא שאם אתה תיצור תחושת חיסרון, אני ב-100% רוצה להבין למה העולם קיים, אני ב-100% רוצה להבין מה אליה נסביר, נגיד, אז אם אתה תיתן את ה-100% שלך באמת להבין, ואתה לא תבין, בעצם זה יגרום לך להבין שהרצון שלך מיותר, ואז בעצם חוויית החיסרון שלך תיעלם, ואז אתה כבר לא תהיה חסר את הדבר הזה. לכן בחשוב זה להגיע ל-100, זה לא משנה דוגמה. נכון, בסדר, בסדר. קשור ולא קשור. אבל עוד פעם, מה שאני מנסה... הרעיון אומר שאם את תגידי לעצמך, אני רוצה להבין, יש דבר שאי אפשר להבין אותו בעיקרון, אוקיי? את החלל הפנוי אי אפשר להבין. יש פרדוקס, אי אפשר להבין. עכשיו אני אומר, אתה רוצה להבין יותר? תרצה יותר. מה לעשות כדי לרצות יותר? נסביר תכף. אבל תרצה יותר. ככל שתרצה יותר, ככה אתה גורם לעצמך אוטומטית להבין יותר. עכשיו, מה שקורה שם, יש דברים שלא משנה כמה אתה מנסה להבין, אתה לא מבין. רוצה יותר, עוד שעה יושב, עוד שעה יושב, לא מבין. אז אני אומר לך, אל תישבר. תרצה יותר ויותר ויותר ויותר, עד שתגיע לגבול של מה שאתה יכול לרצות. יש בסוף תחושה, כשאתה תרגיש שאתה לא יכול לרצות יותר, אז אם לא תקבל את זה, אתה תשחרר את הרצון. קודם כל דוגמה יפה שמשלה לי ובאמת. ואז במילה אתה קיבלת את זה בכל מקרה. אז במילה אתה קיבלת את זה. אתה מרגיש שאתה הגעת לגבול של הרצון. כשתגיד תרגישי. זה מאוד פשוט, זה סוג של תחושה. הרצון זה תחושה, הספק זה תחושה, גבול, כל זה תחושות. יש תחושה. אני אגיע להשתוקקות, אבל אני לא רוצה להגיע להשתוקקות. אתה תגיע להשתוקקות, וכשתהיה ב-100%, אז או שתקבלי את זה, או שתוותרי על זה.
עכשיו מישהו ישאל רגע אחד, אבל אם הגעתי להשתוקקות ויום אחד יבוא יום שמישהו ישמע את הוידאו הזה ועוד יבין אותו. כי מה שאני מסביר עכשיו זה משהו עוד יותר מורכב. יכול להיות בן אדם שייתן את המאה אחוז של הרצון שלו, והוא עדיין לא ישחרר את הרצון. למה הוא לא ישחרר את הרצון? הוא יגיד, רגע, אמנם אני נותן את המאה אחוז, אבל אולי אני צריך לרצות איזה שנה על מאה אחוז כדי לקבל את זה. זה לא מאה אחוז. אז זה לא מאה אחוז. זאת אומרת, כי אם אתה אומר, אם אני ארצה עוד יומיים, אולי זה יותר חזק מעכשיו, אז אתה עוד לא במאה אחוז. אתה צריך להגיע למצב שאתה כל כך רוצה את זה, שאין שום אפשרות בעולם שאתה תרצה את זה יותר. כי אם אתה מסוגל לדמיין את עצמך רוצה את זה יותר, אתה אומר, אולי אם אני עוד טיפה ארצה את זה, אני אקבל את זה, אז אתה עוד לא רוצה את זה מספיק. כאילו אם אתה אומר, טוב רגע, אבל אולי אני צריך עכשיו להמתין שלושה ימים, אז אתה לא רוצה את זה מספיק. אתה צריך להגיע לחוויה, שאתה כל כך רוצה את הדבר, שאין אפשרות לרצות את זה יותר, ושאתה משוכנע בכך שאין אפשרות לרצות את זה יותר, רק כדי כך שאתה אומר, אני לא מחפש את זה יותר, כי אני לא יכול להשיג את זה. רגע, ואם אתה קיים קשר, אתה בא אילו שאתה אומר לך, כלומר, כאילו סתם, אתה איזה מישהי שרצית את הדבר שאני עשיתי בעולם, לא רק את זה. לא מאה אחוז. מה אתה יכול לברוח? לא, מאה אחוז שהוא לא מסיג. זה לא אני יכול לברוח. המאה אחוז משיג תוצאה בכל מקרה. כי אתה אומר לאלוהים, תקשיב, אני עכשיו רוצה להבין אותך, או שאתה מסביר לי או שאני מתאבד. עכשיו, לא במובן של מתאבד קופץ מהנהג, כי זה סיפור אחר, במובן של אני לא רוצה להיות קיים. עכשיו, אתה כל כך רוצה את הדבר, עד כדי כך שאתה כל כך שונא את עצמך אם לא תבין אותו. סוג של מניפולציה עכשיו שקורות לבן אדם בתוך המוח שלו, ואז או שבסוף אלוהים מסביר לו, או שהוא פשוט מפסיק להיות קיים מרוב רצון. הוא לא יכול, הוא לא יכול גם לרצות את זה וגם לקבל את זה, הוא מפסיק להיות קיים, אז הוא גם קיבל את זה. זה לא נכון. אני יכול לתת את הדימה שלי קיים משהו? איך זה לא נכון? איזה לימוד? מה מתעסקים בזה? כן, אני מתעסק. אוקיי. אתה רוצה להבין משהו? כן, אבל אני לא מבין כאילו, אם זה רק רצון. כן, בסדר. אוקיי, השם תרצה. השם תרצה. אבל מה אתה זה עם הרצון הזה? הרצון הזה מניע את התהליך. כן, אבל... אתה בסוף צריך, אתה אומר, אני מאוד רוצה. מה שאתה אומר, שזה לא קשור להבנות בכלל. קשור להבנות. קשור להבנות? קשור. כי הרצון גורם לך להבנות. הרצון גורם, הרצון זה הדרך של ההבנה. תראה, יש אינפורמציה. פה, אתה רואה בחדר, יש פה את התשובה לכל השאלות שלך. פה, הנה, פה. תחזיק, לא מצליח. תרצה, אתה תצליח לתפוס את הכלום הזה. כאילו, אתה בעצם מנסה לתפוס כלום. יש דבר קוראים לו כלום, ואתה מנסה לתפוס כלום. איך אפשר לתפוס כלום? אני אומר לך, אם יהיה לך מספיק רצון, אתה תוכל גם לתפוס כלום. אתה תוכל לראות כלום, לתפוס כלום, להרגיש כלום, להיות כלום, להיות דבר להיפוכו, מה שאתה רוצה. בשפה של רבי נחמן הוא אומר שיש חשק, חושק ונחשק. מכירים את הסיפור הזה? כן. תלוי במה ש... כמה זה הרבה פעמים? הוא יודע, אני לא שומעת על החשק הזה. בקצרה, רגע אחד. אני מדבר איתו. לא שמעתי או אני לא זוכר ששמעתי? אני לא זוכר ששמעתי. אם תגיד לא שמעתי, אני אגיד לך את הווידאו שאתה השתתפת בו ושמעת. לא זוכר ששמעתי. בכל מקרה, ברבי נחמן, זה מסופר שיש חשק, חושק ונחשק, ויש נחשק מה נחשק, זאת אומרת, כל דבר במדרג שלו, זה בתורת הנחווה, ואנחנו למדנו את זה, ודיברנו על זה הרבה פעמים. רבי נחמן אומר, והוא מדבר פה להוציא מכוח אל הפועל, לכל שאר הסיפורים והעניינים, והוא אומר ככה, ככל יש חשק, חושק ונחשק. ועל כן, וכפי מעלת הנחשק, כן צריך להיות גודל החשק. ככל שהדבר שאתה רוצה אותו הוא יותר בעל ערך, ככה אתה צריך שיהיה לך יותר חשק להשיג אותו. ולכן כשהנחשק גדול מאוד, נמצא שצריך שיהיה לו חשק גדול מאוד. ואז רבי נחמן אומר, ואיך נוצר לך החשק? על ידי המניעות. ככל שאתה שובר יותר התנגדויות, ככה בעצם נוצר לך יותר חשק ואז אתה משיג את הדבר. בכל מקרה, רבי נחמן אומר, שהמניעות נוצרו כדי לעשות לך חשק, כדי שתוכל להשיג את הנחשק. ויש לו פה עוד דבר. המניעות כאילו... המניעות הכוונה ההתנגדויות. בכל מקרה, רבי נחמן אומר שיש... וכלל הדברים האלה, תשאיר לנו, וכלל הדברים האלה, שכל מה שהאדם חושק באמת, כל מה שאתה רוצה באמת, בוודאי יוכל לגומרו
ולהוציאו מכוח אל הפועל. זאת אומרת, זה לא, אתה בטוח תקבל את זה על 100%, אין פה אולי... אם אני לא יכול להיקבל את זה, אתה רוצה להיקבל את זה, קיבלתי את זה. רק צריך שיהיה חשק גדול מאוד, ולא יוכל למונו מזה שום מניעה ואונס. רק צריך שיהיה חשק גדול מאוד כפי מעלת הנחשב. לא, רבי נחמן לא כתב, שאת מה שאני אמרתי הוא לא כתב. הוא לא כתב כי בסוף אתה תקבל את זה, הוא לא כתב את זה. מבחינתך אתה תקבל את זה על 100%. אין מצב שאתה והחיסרון תהיו ביחד. או אתה או החיסרון, ולא שקיבל את החיסרון, או שאתה לא קיים, מסדר את הנושא. או שהחיסרון לא קיים. זה משנה שזה תהליך עמוק. יש פה על הנושא של, של הכאילו, שבן אדם רוצה לעשות משהו והוא לא מצליח, ואז הוא אומר, טוב, ניסיתי, אני לא מצליח. רבי נחמן אומר, זה טוב רק למי שרוצה לצאת ידי חובה. אבל יש בנם שאומר, אני לא רוצה לצאת ידי חובה, אני רוצה את הדבר עצמו, אני לא רוצה לסמן וי בתעודה, אני באמת רוצה ללמוד את החומר. אם הוא חשוב לי, לא חשוב לי לעבור את המבחן, לא אכפת לי, המבחן ייתן לי אפס, אני רוצה ללמוד. ואז הוא אומר, שאם אתה באמת רוצה את הלימוד עצמו, אתה תקבל אותו. ויש פה את ה... ויש פה נושא שלם על העניין הזה, בתורה סנוח. עכשיו, עכשיו, השאלה נשאלת היא, אחרי שהבנו את כל הסיפור, עכשיו, יש עוד שאלות. מי אמר שיש לנו בחירה, ואולי אין לנו בחירה, ואולי בכלל סיפורים, ואולי עניינים, וקושיות כאלה ואחרות. שאלות. אפשר גם, אפשר לרצות את זה בלי אינטרס. איך אפשר לרצות בלי אינטרס? עוד שאלות. עכשיו, אני מתעסק בנושא אחר. הנושא שלי אומר, איך בן אדם יכול לגרום לעצמו לרצות יותר. בהשלכה, איך אתה יכול לגרום גם למישהי, אחר כך לרצות יותר, אבל בוא תנסה להבין את המנגנון. בעיקרון, אתה קודם שאלת אותי שאלה, איך לנתח דברים, התשובה היותר פשוטה על השאלה, כשאתה מוציא מילים מהפה, תבין מה אמרת, למה אמרת, ואז שתשמע, תבין מה אמרו, למה אמרו. זה התשובה יותר בסיסית. אתה שאלת אותי קודם איך להבין כשהוא אומר לי איך לנתח את זה, תשובה. כשאתה מדבר, תשים לב למה אני מדבר ככה. מה שאתה שומע, כבר אתה קודם פרץ... כן, אתה כבר על עצמך, אתה זוכר שכשאמרים ככה, פרושו ככה וכו' וכו'. אותו דבר פה, לפני איך אני גורם למישהו לרצות, קודם כל, איך אני גורם לעצמי לרצות? איך עובד המנגנון של הרצון של עצמי? עכשיו תראו, מה שאני אומר עכשיו, זה דברים שהם יחסיים. לא מוחלטים, שום דבר לא מוחלט, הכל יחסי. מהיבט מסוים, עדיף שלא תרצה שום דבר. מבית מסוים, לא משנה כמה תרצה, מבית מסוים, יש המון היבטים. עכשיו, אני מדבר מההיבט של איך לגרום לעצמך לרצות משהו יותר משאר הדברים. עכשיו, אז קודם כל בוא נבין. מדובר פה על תהליך של מניפולציה שאתה עושה על עצמך. תתפלא. מניפולציה, תעשה גם לצלך מניפולציה. עכשיו, מצד אחד, אם זה על עצמך, זה לא מניפולציה. אבל זה מניפולציה, למה? כי בתוך המקום הזה, בתוך המודעות, יש המון רבדים, יש המון אני. יש אני כזה, ויש אני כזה, ויש אני אחר. ואני עכשיו מלמד איך אחד אני יכול לעשות מניפולציה על אני אחר בתוכו. זאת אומרת, כל המאמרים על מניפולציה מסבירים לך גם איך לעשות מניפולציה על עצמך כשאתה צריך. נגיד, רע לך למשהו, אתה רוצה להרגיש טוב, זה גם סוג של מניפולציה. הכל זה מניפולציה. עכשיו, אמרנו שבתוך הבן אדם עצמו יש לו כמה דרגות, כמה היררכיות. ועכשיו אתה אומר, איך אני ברמת תודעה מסוימת יכול לשכנע רמת תודעה אחרת לרצות משהו אחר יותר. מי אמר שזה טוב? מי אמר, זה שאלה אחרת. עכשיו, בכל מקרה נושא פשוט. במוח של הבן אדם, בתחושה של הבן אדם יש חוויות. עכשיו, החוויות הן באות בצורה אסוציאטיבית. לפי האסוציאציות שיש לך, לפי זה אתה חווה. מה זאת אומרת? לדוגמה, בן אדם התרגל שככל שמשלמים לו יותר משכורת, ככה הוא מוכן לעבוד יותר קשה. אמת? ככל שהוא חושב שהוא ירוויח יותר, ככה הוא מוכן להתאמץ יותר. עד כאן הגיוני? זה... כן, זה לא משנה. תעלו תועלת, תעלו מה מתאים יותר. אתה לא מתאים את זה. לא, לא רק על הצידה, על הזקוף. בסדר, שם זקוף. אמרנו, זה לא מקום שלך. אני חושב שזה
מסביר אותם. המוח של... הנה, זה לדוגמה. דוגמה, הנה דוגמה. תסתכלו. המוח של הבן אדם, קטע של אסוציאטיבי. עכשיו מה שאני אומר, יש לו גם הפך, בסדר? אבל בוא תבין את ה... לזה יש הפך, לא לכל דבר, יש הפך לזה שהפך. בוא תבין משהו עקרוני. המוח שלך, כשאתה יושב בצורה מסוימת, הוא אוטומטית מייחס חשיבות לדברים הנאמרים לפי הצורה שאתה יושב. זה כאילו עובד בתהליך הפוך. כאילו אם תשב מסודר, אז אתה כאילו אומר למוח שלך, זה חשוב ואני רוצה להבין. שב עם הכיסא כזה, שב בבינה של השולחן, אתה תבור את זה. כי זה אסוציאטיבי במוח שלך בכלל. לינק חווייתי. החוויה נוצרת לפי כאילו מהחיצונית המטפלת הפנימית. אתה כאילו עושה סוג של מניפולציה הפוכה. עכשיו. ומה ההיפוך? מה? ההיפוך שאולי הוא הרגיש יותר בנוח, אז הוא יחווה פחות התנגדות למה שאני מדבר, אבל אז הוא יותר קשור. יותר קשור להגנה. אבל בסדר. אבל השאלה כמה הוא מודע לעצמו, כי כמה הוא מודע לחוויות שבתוכו יש בזה עוד סיפורים ועניינים. עכשיו בוא נמשיך. בעיקרון, המוח של אדם פועל לפי חוויות עכשיו. לדוגמה, בוא נגיד לדבר לגבי עבודה. אז בן אדם, ככל שהוא מניח שהוא ירוויח יותר מהדבר, כך הוא מתאמץ יותר למענו. נגיד בזוגיות, ככל שאתה יותר אוהב, אתה יותר משקיע, יותר נותן, יותר פה, יותר שם. עכשיו, זאת אומרת בעצם, שאם אתה רוצה לגרום לעצמך להרגיש שאתה רוצה משהו מאוד, אתה יכול לעשות את זה על ידי פעולה הפוכה. זאת אומרת, אתה אומר לעצמך, אם הייתי רוצה את זה מאוד, מה הייתי עושה? X. תעשה את ה-X, וזה יגרום לך להרגיש שאתה רוצה את זה מאוד. זה מאוד יהודי, זה מאוד יהודי. אתה עכשיו רוצה לגרום לשכנה שלך לרצות אותך. אם אתה מאוד רוצה אותי, מה אתה עושה עבורי? X. אם אני אגרום לה לעשות את ה-X עבורי, זה יגרום לה לחשוב שהיא מאוד רוצה אותי. הפוך. כן, אבל פה אתה צריך להתנגד לי כאילו... סדר, אפשר שאני אראה לו תפוך. אם זה בלי הקשר, אז מה פתאום? או אני לא רוצה אותו, ואני יכול ליצור היפוך בכלל, זה סיפור שלם. אבל בוא נדבר עכשיו על בינם מול עצמו, ואנחנו שהוא גם מבין מה הוא עושה לעצמו. הרעיון הוא פשוט. אם לדוגמה נגיד, אבא שלך היה חולה. אבא שלך חולה? אבא שלי בא. איננו. נוגע, נגיד. הרגל שלך חולה. כן. עכשיו, מה חשוב יותר? המשכורת להרוויח או הרגל? הרגל. הרגל. אם יש לך עכשיו עסקה של לא יודע כמה, תלוי כמה. בסדר, אבל אם הרגל ממש כואבת, אז לא תלוי כמה. תלוי ב... עכשיו תראה. אם נגיד, אני אתן דוגמה, וככה זה עובד. כל יחסי, אבל ככה זה עובד. אם נגיד לדוגמה, הרגל, כדי להסביר שזה לא מחויב על 100%. כי מה שאני אומר, אפשר להביא לזה היפוכים וזה, אבל אף על פי כן צריך להבין גם את ההיבט הזה. זה עוד היבט. צריך להבין את ההיבט הזה, לא, צריך להבין אותו, להיות מודע אליו. כי אם היבט מסוים, הכל מושלם, אתה לא צריך בכלל שום דבר, וזה לא יעזור לך אם אתה שונה את הרצוני, כי אתה צריך לשנות את הפנימי, וגם אם אתה שונה את הפנימי זה לא יעזור, כי סיפורים. זה דרך השינה נוספת שכדאי. לא, אבל צריך להיות מודע לזה, להשתמש, זה עוד טכניקה, להשתמש בה. היא לא מחויבת. אבל היא מרכזית בתוך השכל שלנו, היא די מחויבת. עכשיו, הנושא פשוט. נגיד שהרגל שלך כואבת, אז אתה באותו מאוד הולך לעבוד. זאת אומרת, מה אני צריך יותר? שהרגל תהיה בריאה? או לעבוד, או אתה עוד כסף. עכשיו, אם אין לך מה לאכול, אז אתה תלך לעבוד, גם שהרגל חולה. תלוי כמה היא חולה. אבל אם אתה אומר, יש לי מספיק, אז לא רוצה עכשיו לעבוד. הנוחות שלי חשובה לי יותר מהכסף. עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה אומר, אם לדוגמה נגיד אתה רוצה להבין אותי יותר, לדוגמה, אז מה שאתה צריך לעשות זה לגרום לעצמך להרגיש שאתה רוצה יותר להבין אותי, ואת זה אתה יכול לעשות על ידי כאילו מהחיצוני להניע את הפנימי. מה זאת אומרת מהחיצוני להניע את הפנימי? הכוונה היא שאתה אומר לעצמך, אם נגיד הרגל שלי יותר כואבת, אז לא הייתי הולך באותו לעבוד, כי הייתי מעדיף לנוח. אז עכשיו, אם אתה נגיד לדוגמה, תגיד, אני היום לא אלך לעבוד, אני היום רוצה לשבת ללמוד את הספר של אליעד, רוצה לפגוש את אליעד, לא משנה מה, בעצם אתה דוחף לעצמך לנוח את החוויה שאומרת, זה מאוד חשוב לי. זאת אומרת, עצם זה שאתה ויתרת למען הדבר, זה גרם לדבר להיות יותר חשוב בעיניך. עכשיו עוד פעם שים לב, נגיד שאתה צריך לפגוש אותי
היום, נניח. זה קשור להעלות את החן והחשיבות של ישראל? אם זה קשור, זה תמיד קשור. ולהתאמץ, אבל זה קשור. אבל זה נושא אחר, לפי ההקשר, צריך להיות ההקשר. עכשיו תסתכל, הכל קשור. עכשיו תראה, נגיד לדוגמה שאתה צריך לפגוש אותי, קבעת איתי לפגוש אותי היום, בשעה כלשהי. ויש לך עבודה, נגיד, לסיים בשעה 5. עכשיו, אתה בכל מקרה הולך לפגוש אותי. בכל מקרה, אני אומר, אני אפגוש אותו בכל מקרה. עכשיו, אם אתה תוותר על העבודה, נגיד, תגיד, אני אצא בשעה 4, אני אבטר משהו מהעבודה למען הדבר, לכאורה, אתה בכל מקרה פוגש אותי. זה לא, כאילו, זה לא שינה, אבל זה כן שינה. כי אם נגיד מי שאתה מחכה לך, היית אומר, טוב, נו, בסדר, לא משנה, את העבודה נשלים מחר, נעשה מחר, לא צריך, לא אכפת לי מהכסף, אכפת לי מדברים אחרים. עכשיו, לכאורה, אתה הולך לקבל את אותו דבר בעוד שעה. עכשיו, אז קודם כל, אם אתה מקדים את זה שאתה פוגש אותי, אתה בעצם, בראש שלך מתכנת לעצמך, זה מאוד חשוב, ואני לא יכול להסתכל, לא סובל דיחוי. אבל בוא נניח שזה אפילו היה באותו שעה אתה פוגש אותי. זאת אומרת, נגיד באותו שעה בדיוק אתה פוגש אותי, עצם זה שוויתרת למען זה על משהו, זה גרם לתת מודע שלך לחשוב שאתה רוצה את זה יותר, ואז שאני אדבר איתך, אתה תתרכז יותר, ואתה כנראה גם תבין אותי יותר. זאת אומרת, לעשות הפוך. וזה אתה עושה נכון להקצין לכל כיוון שאתה רוצה. זאת אומרת, מה אתה מבין? הבנתי שאם דוגמה, כמו נתן דוגמה, נגיד נוזל קיים, יש לי עבודה. מה אני אומרת שאני היום, אבל יש לי עבודה. יש לי מה, יש לי דברים לעשות. אם אני כאילו אבטר על הדברים שאני צריך לעשות ואני אהיה חייב, זאת אומרת, המוח קורא את העדיפות. את העדיפות שזה חשוב. יש כאילו דבר בסדר שאומר, אם אתה עושה משהו, ואתה לא מבין, בסופו של דבר זה חשוב לך. כאילו, אני לא יכול ללכת להסביר את זה, שאם אתה עושה את זה, זה חשוב. אם ויתרת על הרבה דברים, או לא קיבלת, זה חשוב. הדרך פשוט. ואז אתה כאילו יוצר שבילים. אתה כאילו, הם מבסס את זה. אני אבל מנסה להעביר מסר. כדי להשיג משהו, אתה צריך לרצות אותו. ככל שיותר קשה להשיג אותו, ככה אתה צריך יותר לרצות אותו. צריך לפנות מקום. לפחות תעשה את המקסימום שלך כדי לרצות אותו. גם אם אתה לא יכול להשיג אותו, לפחות תעשה את המקסימום שאתה יכול לעשות. הרעיון הוא שאם תעשה את המקסימום ולא תשיג אותו, אתה פשוט ותר עליו. אז גם השגת אותו. שזה בעצם הבשורה הטובה של הסיפור. אבל... למה זה עשה את הביטול? כי זה אותו דבר. אם אתה... ביטול זה עשה גם? זה אותו דבר, כן. אם אתה ותר אמיתי, לא ותר... לא מבטר בראשי מפתק למחר. זהו, ויתרת ואתה לא מחפש את זה יותר. זהו, סיימנו. אתה כאילו שיחדת וזהו. אתה יותר לא רוצה את זה. זה קרה לי. ואתה לא חושב, אתה אפילו לא חושב יותר על האופציה הזאת. קרה לי. משהו כאילו, המחורה שרציתי לדחר לו בעולם, שכל התום שלי רצה אותה, ואומר לך, אמרת, אני עשיתי הכל. אין לי מה לעשות. פתאום, בוא! זה נכון, אבל זה עדיין לא 100%, כדי יש את האופציה שאולי תחזור, ואולי ייכנס. לא, לא, כי אולי ייכנס, ואולי פתאום יתראה. אבל לא, אבל אם זה יגיע לדרגת מחויב, שאין שום אפשרות, אני מבין, אני רוצה לחדד לך, שאם זה מגיע לעוצמת מחויב, כי גם עם הבחורה, אתה עדיין יכול להגיד כן, ואולי פתאום יתחזור. אבל יש דבר אחר, שאתה אומר מחויב שאני לא אבין את זה, אם זה מחויב שאני לא אבין את זה, אז אני לא יכול לחשוב להבין את זה, ואז כבר הבנתי את זה. למה אתה יודע לזה ככה? אם אני רוצה לפגוש מישהו, אם אני מבין שזה בלתי אפשרי, זה אומר שאני פגשתי אותו? זה אומר שאתה מפסיק לרצות לפגוש אותו, זה כאילו פגשת אותו, זה אותו דבר. אם אתה רעב... ביטול זה השגה, לא? אם אתה רעב ואתה אוכל, בעצם אתה מוותר על הרצון לאכול. זה אותו דבר, תבדוק את זה. אם חסר לך 100 שקל, הביאו לך 100 שקל, מה שמחקו לך את המינוס של 100 שקל, זה משנה לך? אותו דבר, אם יש לך מינוס 100, הביאו לך 100, או שהבנק אמרו אין לך מינוס 100, אכפת לך איך זה קרה? אוקיי, לא חסר לי, לא אכפת לי איך, לא חסר לי. עכשיו עוד פעם. זה כמו עוד משהו בלפש. כן. בחורה מתייפה, כל היום מודקת כאילו, עושה דיאטור, מתלבשת יפה, עושה אודם, אתה יודע, כל היום היא עושה, כאילו עושה, החיים שלה זה הרבה סביב יופי ואיך נראית. כי בכל, לדוגמה. אוקיי. ואז אתה בא אומר לה, איזה חולצה יפה, איזה יפה יש לך, איזה עוד מצאת, איזה בושם.
זאת אומרת, היא כל כך התאמצה עד שבא מישהו ושם לב לזה, אתה כאילו עושה את זה בטיימינג נכון. איך זה קשור? אז זה כאילו מאשר אותה. את מה שהיא תמצה, הרי בהתחלה זה לא היה פשוט ללכת כל הנושאים, עוד זה הרגל מסוים. שהוא השתרש, שהוא השתרש, שהוא השתרש, שהוא השתרש, אתה כאילו מאשר את זה. מצד שני, יכול להיות שזה עושה להפוך, כי אולי מה, הוא לא אוהב אותי איך שאני, הוא היה בסדר, מכירים. עכשיו בוא נתקדם קדימה עוד פעם. הנושא פשוט. כדי להבין משהו יותר, אתה צריך לרצות להבין אותו יותר. ואם היית בן אדם מספיק מוכשר, אז פשוט היית מחליט שאתה רוצה להבין את זה יותר, והיית מבין את זה מיד, וזה נסגר הנושא. ואם היית עוד יותר מוכשר, גם היית רוצה להבין את זה, כי כבר היית מבין את זה מלכתחילה. אבל מאחר, כשאתה לא בן אדם מספיק מוכשר, אז הוא צריך להשתמש בעזרים, אז הוא צריך להשתמש בעזרים כדי לגרום לעצמו להבין יותר את ה... לרצות יותר כדי להבין יותר. עכשיו, מה העזרים? העזרים בסוג של מניפולציה למוח. עכשיו אתה צריך לבדוק לעצמך, אם הייתי רוצה את זה יותר, אם חיי היו תלויים בזה, אם משהו, מה הייתי עושה למען זה? X, יפה. ככל שתעשה דברים שיותר קרובים לזה, ככה בעצם אתה מכניס לעצמך למוח, אני מאוד רוצה את זה, ואז אתה מקבל מזה את התועלת. שאלה לגבי. כן. אני רצתי בראש, אני כאילו, מה אני צריך, יש לי איזה משוגע אחד בראש, אני מניח. עכשיו, מה אני צריך להראות לעצמי שאני רוצה את זה במאה אחוז? אתה לא צריך כלום. אוקיי. מה אתה לא צריך? לא צריך. אבל אני מגיש שכן צריך. מה אני צריך? לא צריך. לא יודע מה אני צריך. אתה לא צריך. יש בתוכך הרבה משוגעים. כן. ומישהו צריך לקחת אחריות. נכון. זה אומר, אז בא מבוגר האחראי, שחושב שהוא האחראי, אומר, הלו, אתה שמה, תתקדם בבקשה תהיה מנהל. אז הוא כאילו, זה סוג, סוג של שובר שוויון. עכשיו אני אראה לך, עכשיו אני רוצה להגיד. שידרכו עליך אנשים, תזכור על בעד בשביל כאילו. לא, מי אמר שידרכו עליך אנשים? לא, אני אומר, ברור שידרכו עליך. כי לא, אם חלק מהתהליך של ההבנה הוא שידרכו עליך אנשים, אז לך למקום שידרכו עליך אנשים, כדי להטמיע את זה יותר. במשל של רבי נחמן, שפעם קראנו אותו כבר כמה פעמים דיברנו עליו, שהבן מלך הולך ועושה מעשה עבד. שהוא לא אומר, אני בן מלך, אז בשביל מה אני צריך להתאמץ ברפש ותית? הוא אומר, לא, אני אומנם בן המלך, אבל עכשיו הוא הולך להיות עבד, והוא עושה את העבודה של העבד יותר טוב מהעבד. נראית איפה שגם העבד לא רוצה להיכנס, הוא אומר, לא, אני עכשיו אכנס לשם. ואז הוא מקבל את כל הקופה. עכשיו תבינו משהו פשוט, כן. כדי שאני ארצה, אתה אומר שצריך לוותר, אבל כדי שאני אוותר, אני צריכה לרצות. אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שאנחנו נפגשים פה ביום שישי. ונניח שיש אפשרות... אני אתן לך דוגמה. ונניח שיש אפשרות שאני אהיה פה ביום שישי השבוע, את לדוגמה מהצד, אני אתן לך סתם דוגמה. את מהצד שלך צריכה להגיד, אני כל יום יגיע לפה בשעה 7:00. אבל למה שרגל פה בשעה 7:00? אין מפגש, כי אולי יש מפגש. עכשיו, גם אם אין מפגש, ובאת בשביל אולי יש מפגש, אז בעצם כשתגיד ויהיה, את תבין אותו פי 100. כי זה אומר, כי את בעצם דחפת לעצמך למוח, זה מאוד חשוב לי. אבל זאת השאלה, למה שאני אגיע אם אין לי את הרצון? הבנתי מה שאלת. אז אומרת, אבל מה יגרום לי לרצות להגדיל את הרצון? זה בעצם שדיבר. תשובה. אני לא אכפת, זה עניין שלך. אני לא מסביר לך למה לך לרצות יותר את הדבר. אני אומר, בהנחה שאת יושבת עם עצמך ואומרת, אני רוצה להבין יותר, איך אני יכולה להתקדם יותר. את לא חייבת להגיד. את לא חייבת להגיד כלום, מבחינתי אל תרצי. אבל הנושא הוא איך להגדיל את הרצון, אז אני... הנושא הוא איך להגדיל את הרצון, לא? לא, כן, הנושא איך, לא למה. למה להגדיל את הרצון? את לא רוצה את תגדיל את זה. לא, אז איך אני אגדיל? אני צריכה כדי... יש זוגיות, שנייה, יש זוגיות. את רוצה לגרום לעצמך לא יותר את בעלך. איך עושים את זה? על ידי שתגרמי לעצמך, איך את יכולה לגרום לעצמך להתאהב במישהו? על ידי שאת הולכת ועושה עבורו דברים באופן יזום. אם הייתי אוהבת אותו יותר, מה הייתי עושה? כל בוקר מכינה לו כוס קפה, ממחר בוקר כל בוקר מכינה לו כוס קפה. זה עצמו יגרום לך לאהוב אותו יותר.
עכשיו, זה יכול להיות שזה יקרה לך פתאום לשנוא אותו, אבל אז, לפחות... לא, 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 אבל אז... אני אתן דוגמה, נגיד אתה רוצה לאהוב את בעלך יותר, אז גם הפוך, אתה רוצה שהיא תאהב אותך, אתה מבקש מלהכין לך קפה, אבל גם בכל זאת, אבל יש פה עוד כמה היפוכים בעניין, עכשיו תסתכלי. את רוצה לגרום לעצמך לאהוב את בעלך יותר. אוקיי, מה את עושה? את אומרת לך, אם הייתי אוהבת אותו יותר, מה הייתי עושה? כל בוקר מכינה כוס קפה, יפה, אני מחר, אני כל בוקר מכינה כוס קפה. עכשיו, מה יקרה? אם את תתחילי כל בוקר להכין כוס קפה לבעלך, יכול להיות שאת תתחילי לשנוא אותו בכלל. למה אני צריכה להכין לו כל בוקר כוס קפה? ואז מה את צריכה לעשות? להגיד לעצמך, אם הייתי אוהבת אותו עוד יותר, מה הייתי עושה? הייתי אומרת לעצמי, הייתי נלחמת במחשבות האלה, ועכשיו הייתי, כאילו אם באמת הייתי אוהבת אותו, והיית מכינה בפס כזה ורובות מחשבות כאלה, מה הייתי עושה? אני נלחמת בהם, אני אומרת, מה פתאום? איך אני בכלל חושבת כזה דבר? אני בכלל כל כך אוהבת אותו, עכשיו אני אביא לו במוגה בבוקר. דווקא לפרנסית. ופשוט כל פעם שבא לך התנגדות, להגדיל את הרצון, להגדיל את הרצון. כל פעם שבא לך אינסטינקט שאומר, מה פתאום, אני רע לי מזה, אני בכלל לא רוצה את זה. לא, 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 מה פתאום, אני רוצה את זה עוד יותר, אני רוצה את זה עוד יותר, אני רוצה את זה עוד יותר, רוצה את זה עוד יותר, רוצה את זה עוד יותר. כשתתני את המקסימום שלך, אם בסוף את תגיד לחברה שלה, אני לא רוצה את זה, אז את בעצם תפסיקי במכה אחת לרצות אותו, ואז כאילו גם, ואז כבר את לא רוצה יותר לרצות אותו. אז את כאילו כבר את אוהבת אותו. את כאילו תפסיקי לרצות לאהוב אותו ב-100%, ואז ממנה את כאילו אוהבת אותו. כי אם את יכולה אפילו לעשות דבר אחד כדי לאהוב אותו יותר, ואת לא עושה אותו, תמיד את תגיד אני עדיין רוצה לאהוב אותו, למרות שאת כועסת עליו. כן, אבל זה לא עוד פעם, זה לפני, איך אני ארצה? למה שאני ארצה שלאהוב אותו? למה את שואלת אותי את השאלה הזאת? למה את שואלת אותי את השאלה הזאת? למה שאני ארצה כאילו? למה את שואלת אותי את השאלה הזאת? לפי מה? את יכולה להגיד לא בעלי לשאול אותי לי את השאלה הזאת, נכון? כי את רוצה להבין אותי. למה אני רוצה להבין אותי? אבל אני לא מרגישה שיש לי רצון כל כך חזק. את לא מקשיבה. עוד פעם. זה שאין לך רצון כל כך חזק אנחנו יודעים, כי בדיוק מה שאנחנו מדברים עכשיו זה איך ליצור את הרצון החזק. אבל אתה לא נותן לי פתרון, כי אני צריכה לבטר. נכון, אתה לא נותן לי פתרון. הנה, עכשיו אתה נותן לי בכלל רצון לך. אתה לא נותן לי פתרון. לא תגיד, אני לא מבינה את הסוף, אבל תסביר לי. אתה לא נותן לי פתרון. כאילו אני עוד בכלל מציק לך. לא, אני עוד בשורש אני לא מבינה. ואתה כבר הולך קדימה. גם אני לא מבין. אמר שאני לא נותן לך פתרון. עכשיו כל אכפת לי מה את אומרת. אתה הולך קדימה, אני עוד בהתחלה. אני חושב את זה. את לא בשום התחלה, אני מסביר לך עוד פעם. זה חותך לעשות מה שאת רוצה, אפילו לקפוץ ראש דרך התקרה. מה שאת רוצה מותר לך לעשות. אני מסביר לך, בהנחה, שאת יושבת עם עצמך, ואומרת, אני רוצה להבין את אליעד יותר. מה עליי לעשות? אני קוראת את הספר, ואני רוצה להבין אותו יותר מהר. איך אני יכולה להבין אותו יותר מהר? תשובה, תשאלי את עצמך, אם הייתי רוצה להבין את הספר הזה פי 100 ממה שאני רוצה להבין אותו עכשיו, מה הייתי עושה? מה הייתי עושה לדוגמה? רק קוראת יותר? זאת התשובה היחידה? זאת התשובה היחידה, רק קוראת יותר? רגע, מה הייתי בא לפגישות אישיות? מה עוד? לא, אפילו לא. מה עוד? קבוצתיות, אישיות. זהו? קורה כל הזמן. זה חוש הדמיון של אחת כאן? כן, אין לי יותר. עכשיו תקשיבו עוד פעם. עוד שנייה. תקשיבו עוד פעם. אני מסביר לך עוד פעם. אם את רוצה לגרום לעצמך להבין יותר, את צריכה לשכנע את עצמך שאת רוצה להבין יותר. ואם תעשי פעולות שהיית עושה אותן אם היית רוצה להבין יותר, זה בעצם יגרום לך להרגיש, כאילו זה עשה את הריפוך, יגרום לך להרגיש שאת רוצה יותר. אז במילה תביני יותר. עכשיו יכול להיות שזה גם יוצא את הפעולה ההפוכה, אבל אם את עשית את זה מספיק פעמים, אז בסוף או שתביני או שלא אכפת לך יותר מה אני מסביר. אמרתי את זה בשביל הילדה. בסדר, בסדר, הבנו. לא, אני מסביר לך בדרך זה עובד במוח, כי במוח אצלך זה אסוציאטיבי. אם אני עושה, כנראה שזה חשוב לי. כאילו בדרך כלל, אם זה חשוב לי, אז אני הולך לעשות. אבל
רגע, אם זה חשוב לי, מה הייתי עושה? בוא נעשה, זה יהיה חשוב. עכשיו, המטרה היא זה לא שאתה עושה, המטרה היא שחשוב לך, אבל דרך זה שאתה עושה, זה נהיה לך חשוב. מה אתה רצית להגיד? אני חשבתי על השאלה שלה, אני שאלה מאוד, באמת, המקום הזה של לעורר רצון, אני צריכה לעורר את הרצון, אז אני חשבתי, מה הייתי עושה אני? כן, אבל היא שאלה שאלה אחרת, היא שאלה... אמרה שאין לה רצון, אין לי רצון. לא, יש לה רצון, רק אין לה רצון, נגדיל את הרצון. היא כאילו אומרת, למה שאני יצאת יותר? אז אני מבינה את השאלה, הנקודה שלי נמצאת בה, אין לי רצון. זאת אומרת, אין לי רצון. אין מספיק רצון. כרגע, בנושא מוזיאלי. זה מספיק, לא אין לי רצון בכלל, אין מספיק. אוקיי, ברור. אז העלתי את עצמי באותה נקודה, ומה שקפץ לי, דבר ראשון, זה היה בחירה. ברגע שאני בוחרת, אני כל הזמן צריכה להיות בבחירה. אני צריכה להיות בבחירה, שיהיה לי רצון. ברגע שאני בוחרת, אני לוקחת את האקטיביות על עצמי. זאת אומרת, כמו שאמרת, שיש כמה ראשים בתוכנו. אז אני לוקחת את הבחירה, ואני אומרת, עכשיו אני מוכרת למצוא, להפעיל את הרצון, לעורר את הרצון שלי, הבחירה הזאת. נכון, אבל אני שואלת למה שאני אבחר את זה. אם אני הגעתי לכאן, זאת אומרת, אם אני שואל את השאלה, משמע שאני כבר מזהה שאין, שאני עייפה, שאני עצלה, ואני לא רוצה להיות עצלה. אז אני אומרת לעצמי, אוקיי, את כבר נמצאת כאן במקום שאת רוצה לעשות משהו, סתם בי, ותפעיל את הבחירה שלך. כדי להגדיל את האפקטיביות, זה כמו נגיד סוג של מינוף. אתה משקיע משהו, אתה יכול למנף אותו, את אותו השקעה, להשיג יותר רצועה, אז תמנף אותו. משהו כן, עכשיו אתה יכול להגיד כן, אבל אם אני ממנף אותו, גם יש סוג של סיכון. גם נכון. את הבנת מה העניתי לך לשאלה שלך? מה? כל נכון, מה נכון? אני שמח מאוד. זה נכון, נכון. לא משנה. מה את אומרת? שאני צריכה לשאול את עצמי, מה אני יכולה, איך אני יכולה לרצות יותר? זאת אומרת, מה אני יכולה לעשות כדי בשביל הדבר? אבל למה שתרצי מלך תתחילה לעשות יותר בשביל הדבר? יש לי קצת רצון. אבל למה שתרצי יותר? תשובה, זו שאלה אחרת. אבל בהנחה שאת אומרת, אני כבר עושה משהו, איך אני יכולה להבין אותו יותר? תשובה, על ידי שהייתי יותר חסרה אותו, איך הייתי יותר חסרה אותו? על ידי שאת אומרת לעצמך, אם הייתי חסרה אותו יותר, מה הייתי עושה? ולעשות את זה. אולי אני מפחדת. מה? אולי אני מפחדת, בגלל זה אני לא עושה אותו. וזה נכון. לא אולי, זה לא אולי מפחדת, תשובה, אדם מפחדת ולכן את לא עושה אותו מספיק. נכון, להיות מודעת. להיות מודעת. אני בעצם מנסה להעביר מסר, תבדוק אם הייתי רוצה יותר, מה הייתי עושה, תעשה יותר, ואז זה יגרום לעצמך במוח שלך, בגלל שהמערכת של הבן אדם היא לא, היא די פשוטה, היא לא מורכבת כל כך. אז אם אתה עושה את הפעולה, אתה בעצם, זה כמו אם תתלבש יפה, זה יגרום לך לחשוב שאתה משהו. כאילו, זה ייתן לך ביטחון או משהו כזה. למרות שאתה כלום, אבל כאילו אתה, כאילו חושב. כן, למרות שמצד שני, אתה בכלל משהו, ובגלל שלבישו לך בגלים דפוקים, אז נראה שאתה לא משהו, אז אם תתלבש כמו שאתה צריך, אז זה יגרום לך לזכר מי אתה. אבל בדיוק הפוך, אולי אתה מלך, תתחיל את הבסדר. אתה, כאילו, זה לא בהכרח זיוף, זה לא בהכרח פייקית, יכול להיות זה באמת ככה, אבל זה פייק של הפייק. כאילו אתה בזיוף, תזהר את הזיוף, ואז תגיע למקורי. משהו כזה. מה אתה מבין מזה לעצמך? לא, אבל יש לי שאלה. מה, לגבי השאלה, יש לי שאלה. כאילו, מה שאני מבין, אם יש לי אנרגיה להקריב משהו... להקריב? כן. נגיד כדי להיות את אלוהים, אני אקריב את הכאב הזה. כן, הכל, מה לא, גם אני צריך. כן? עכשיו מה שאני מבין בשאלה שלה... בוא נדבר על זה רגע. רגע, אני רוצה להוסיף משהו על זה. נגיד על הקורבנות. עכשיו, כשאתה מקריב לאלוהים קורבן. לכאורה, אולי אלוהים רעב, אוקיי? עכשיו, פעם שהקריבו קורבן, באמת חשבו שאלוהים רעב, והיה ביזנס שלם סביב הקורבנות האלה. מה הוא עושה שם? לא, אני צוחק על אלוהים רעב, מה? עכשיו תסתכלו, נגיד לדוגמה שאלוהים
רעב. עכשיו תראו, זה גם תורך בתפיסה של אלוהים וכו' וכו'. אבל בוא נסביר משהו נוסף. שאתה מקריב קורבן לאלוהים, מצד אחד, לכאורה, זה בשביל אלוהים, אבל מצד שני, זה הרבה יותר בשבילך מאשר בשביל אלוהים. כי אלוהים לצורך העניין לא אוכל את הקורבן. תגיד לי, מה אתה חשוב לך כל כך? הבורסה הולכת לשאול, אין מסחר ביום שישי. אמרנו, אין מסחר ביום שישי. לא סוכרים, תתרגל. שום אישור, תתרכז. אני מסביר עוד פעם, תתרכז. אני מסביר עוד פעם. כשאתה מקריב קורבן לאלוהים, אלוהים לא אוכל את האוכל שווה. וגם אם הוא אוכל, יש לו מספיק קורבנות, והוא בכל מקרה בסבא מבט. אני אומר משהו אחר. אם אלוהים רעב, הוא יכול גם לאכול אותך לקינוח, הוא לא צריך את הקורבן. אני אומר, כשאתה מקריב את הקורבן, אתה בעצם עושה את זה בשביל עצמך, כי אתה מגדיל, כי אתה בעצם גורם לעצמך לחוויה מסוימת. הרי כשאתה מקריב את הקורבן, אתה אמור להגיד, כל מה שהיו עושים לקורבן, היו צריכים לעשות לי, וכל הסיפור הידוע. נכון? ובעצם אתה עושה את זה בכלל בשביל עצמך, זה לא בשבילו. תראה, רבי נחמן אמר, שמי שנותן לי, מקבל ממני בכלל. כי אתה כאילו נותן לו, אבל מה נתת לו? אבל זה שלו. בחוויה שלו זה שלו, לא נתת לו כלום, בכלל עושה לך טובה שזה אצלך. אתה נותן לעצמך לתת, או שמישהו נותן לך לתת לו. הוא נותן לך את האפשרות לתת לו. עכשיו שאני אסביר לכם יותר מזה, כשאתה נותן למישהו שיש לו, אז הוא בעצם צריך להיות מוכן לסבול בשבילך. למה? כי כדי להיות מוכן לקבל ממך, הוא בעצם צריך להיות מוכן לרצות לחוש חיסרון לדבר שאתה נותן לו. אז הוא מרץ את עצמו? זאת אומרת שהוא אומר אני מוכן לסבול ולגרום לעצמי לחשוב שאני רוצה את מה שהוא רוצה לתת לי, כדי שאני יכול לתת לו את מה שהוא רוצה שאני אתן לו תמורת מה שהוא נותן לי. אבל זה לא באמת נותן. זה לא נותן כלום. הנתינה היא יותר בשביל הנותן, לא בשביל המקבל. עוד פעם, תלוי מי מקבל, תלוי מי נותן. תלוי בדבר. אבל באופן עקרוני, אני מסביר עוד פעם. כשאתה נותן למען משהו, אתה בעצם במוח שלך מתכנת, הדבר הזה חשוב לי. זה מתבטא בנתינה. עכשיו, הנתינה היא לאו דווקא חד פעמית. כי לפעמים עדיף שתיתן כמה פעמים, את אותו סכום אפילו, אבל כמה פעמים. נגיד רבי נחמן רצה לתת צדקה. כי הוא רצה להוכיח לעצמו שהוא לא מפחד לאבד את הכסף. אז הוא היה לוקח צדקה, נגיד אבא שלו מביא לו 100 שקל. אז אם הוא היה זה, הוא אומר, כך, הולך לעני הראשון, כך 100 שקל, הוא לא עשה את זה. מה שהוא עשה, הוא לקח את 100 שקל, חילק ל-100 שקלים, הלך לקופת צדקה, להסתכל על השקל, אמר לו שקל, שקל, אני מאוד רוצה אותך, אני יכול לקנות בך את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, אבל אני יותר רוצה לתת אותך לצדקה, נתן לצדקה. אחר כך הלך, עשה סיבוב, שכח מה היה, עשה עוד סיבוב, הלך עוד פעם שקל, אתה יודע, אני רוצה אותך, אני אעשה איתך עוד פעם, ככה. יש פעם נעמוד פעם. מה? כי זה לא שלו, מה אכפת לו? מה לא שלו? שלו? שלו ככה? שלו, שלו? עבד בשביל זה, עבד בשביל זה. גם בקרן כאלה, גם... עבד, עבד, עבד יותר קשה ממך. עבד יותר קשה ממך. לא משנה, עבד יותר קשה ממך. עבד, עבד בשביל זה. ותרם אותם. אבל לא, אני מסביר משהו אחר. לא רק על התרם אותם. לא רק על התרם אותם. על הכוונה היא עשתה את זה גם הרבה פעמים כדי לחזק אצלו את החוויה. ולא רק זה, גם מקצין את החוויה. לפני שהוא נתן את זה, הוא נשק את הכסף. אמר, אני אוהב אותך, אני... ישן איתו מתחת לקליף בלילה, ולא בכמה נתן אותו. זה כמו בסרט הנסיכה הקסומה, שסיפרנו את זה, שהוא אמר לו, my name is Inigo Montoya, you give my father, prepare to die. עכשיו, אז הוא פוגש אותו, ואז הוא אומר לו, תחרחם עליי. אז הוא אומר לו, מה אתה תיתן לי בתמורה שאני לא יערוג אותך? אז הוא אומר לו, אני אתן לך את זה. הוא אומר לו, לא, זה לא מספיק. תן לי עוד משהו, עוד משהו, לא מספיק, עוד משהו, לא משהו. הוא אומר, אני אתן לך הכל. אמר לו, לא רוצה, אוהב אותו. אז למה הוא ביקש? כדי כאילו להקצין את, ה, את, ה, את החוזק של כמה אני, כאילו לא אכפת לי, אני על הפרינציפ לספר. עכשיו, זה במוח, ככה זה עובד. מה את אומרת? לפני שאת ניגשת לספר להיות אלוהים, איזה ספר זה, אני לא מבינה אותו, אני אף פעם לא אבין אותו.
אני לא רוצה לקרוא אותו, עכשיו שבי תקתחיר, אני צריך לקרוא אותו. רגע, אני צריך לשאול. סתם, זה לא בדיוק מדויק, כי אם את כל כך אוהבת אותו, את גם לא צריכה להגיד אני לא רוצה לקרוא אותו. את יכולה להגיד אני אקרא אותו למרות שאני לא אבין אותו, זה כן. להגיד אני לא אבין אותו, זה כאילו בעיקרון, אם הייתי אוהבת את זה פי 10, מה הייתי עושה? X? יפה, אני רוצה לקבל את זה יותר, אני אעשה פי 10. זה לא יש לי בעיה, זה שאלה שלה. מה אתה אומר? תקריב את הכבס. נניח. עכשיו, מה שאני נתתי בשאלה, השאלה הזאת שואלת, מאיפה אני אביא את האנרגיה להקריב את הכבס עבור האלוהים, אם אני לא אוהב אלוהים? מצד שני, אני רוצה שזה בצד השני שלה. אם יש לי אנרגיה, יש לי כוח להקריב את הכבס עבור האלוהים, זאת אומרת, יש לי כוח וגם אנרגיה כדי לאהוב את האלוהים. נכון. כבר עכשיו. נכון. אז מה צריך להקריב את הכבס? מצד שני, אם אין לי מספיק כוח אהבה לאלוהים בשביל להקריב את הכבס, זה לא יעזור לי להקריב את הכבס. טוב, מה התשובה? מה התשובה בסוף? בסדר, אמרנו, מה התשובה? התשובה היא שבאופן יחסי בתוכך אתה גם אוהב את אלוהים וגם שונא את אלוהים, ואתה פשוט, יש לך איפשהו קצת בחירה, ובקצת בחירה שלך תשתמש כדי להחליט מה אתה רוצה יותר, אתה לאהוב או לשנוא. באופן יחסי, אתה גם מאוד רוצה להבין אותי, זה גם לא מעניין אותך בכלל, ואתה גם כבר מבין אותי, ואתה גם אף פעם לא תבין אותי, וגם עוד הרבה פירושים בעניינת. ויש לך בחירה איפשהו, תחושה, ובתחושה של הבחירה אתה יכול לעבוד את עצמך לאיזה צד אתה רוצה. הכל כבר קיים בתורך. אבל גם בלי יצאים. גם בלי יצאים. באידיאל, לא צריך שום אמצעי. תגיד, אני עכשיו רוצה להבין, ובשנייה שתרצה אתה תבין. אתה לא צריך כלום. אז אבל זה מה לעשות שזה לא עובד לך? אבל מבחינת השאלה שלו לא נכונה. מה? אני מניח שאלה לא נכונה. מה שהוא שאל? לא, הוא שאל שאלה נכונה מאוד. אבל איך? אתה הבנת מה הוא שאל בכלל? לא, איך אתה בכלל? רגע, אחד. תגיד, אני מדבר איתך. כן, זה כמו. אתה הבנת מה הוא שאל בכלל? אתה הבנת מה הוא שאל? הלאה, מה אתה רצית להגיד? רציתי להגיד, זה אחרי, כאילו, יש תרבות קורבנות, יש תרבות שמקריבים את הכבס. היה את אברהם שרצה להקריב את יצחק, ובסוף אתה צריך להקריב את עצמך. נכון. אבל זה היה מהאחוז. למרות שגם בפשט, יש קורבן כבס פשוט, יש קורבן אתה רק מקריב שתי ציפורים, יש קורבן אתה רוצה להקריב שור. יש קורבן, אתה צריך להזמין את כל השבט. אז זה מה שקרה עם אברהם בעצם, שהוא הביא את הקורבן של הבן שלו, וברגע אחד מה לא צריך, והוא עשה את מה שהוא עשה, הגיע למה שאתה הגעת, מה שאתה אמרת. אני הפעלתי את הרצון שלי להודיע שאני אוהבת. זה דבר סיפור אחר, אם הוא היה מספיק אמיץ, הוא היה אומר לאלוהים, אני מוכן להקריב את עצמי ולא את הבן שלי. לא, תולדות זה יותר קשה להקריב תולדות. אתה להקריב, מה פתאום? את התולדה שלך? את מה שאתה הגעת? אז זה אומר לו שוקר את שבוש. את הסבר שלך אתה מוכן להקריב, או את ע הסבר שלך יותר נצחי. לי זה לא אכפת לך. לא, זה יותר קל. רק שנייה, לא, רגע. הכוונה של תולדות זה נצחיות יותר. זאת אומרת, אנחנו כבני אדם רוצים להנציח את עצמנו כאן. אז אם אני עכשיו הולך למות, אני אמרתי. מהבט מסוים זה נכון. בדיוק, לא. תחשוב רגע אחת. אמרתי מהבט מסוים, יש תמיד הפך, לא? בסדר, אני לא למדתי פה. אני פשוט... מהבט מסוים. בקיצור, מה שאני רוצה לך, זה נכון מה שהוא אמר, זה פנטסטי. זאת אומרת, אני לא צריכה לב, אני מסתכלת על המטבע כמו שאנחנו אני מעשה לזה, מסתכלת על המטבע, יכולה לקחת אותו לחזרה, לא חייבת לתת אותו כבר. זאת אומרת, אני יצרתי כבר את הרצון. כן, השאלה היא, זה עד כמה שכנעת את עצמך שאת רוצה. את יכולה להגיד, טוב, אני כבר רוצה מספיק, תשאיר את זה. אני משתמשת למה שאמרת בשיעור ההפסקה, לפני ההפסקה, זאת אומרת, אתה צריך להגיד את הרגשות שלך, לצפות כל הזמן מה זה גורם לך, בעצם הסיטואציה שאני אמצא בה. אני רגע, אני רוצה את הדוגמה נוספת. מה אמרתי לה קודם? אמרתי לה, אם אולי יש פה מפגש ביום רביעי,
אז תבואי לפה גם כל יום. כדי שאולי, עכשיו תראה דוגמה, נגיד שבן אדם מחזר אחרי מישהי, אז והוא ראה אותה איפשהו, בטעות, עכשיו כל יום הלך לשם, תשב שנה בוקר עד הערב, אולי פתאום תופיע. אותו דבר. אותו דבר. אותו דבר. אז מה? אז מה? אז מה? אני כאישה לא מסכימה. אל תסכימי. לא מסכים על כלום. אני מדבר על זה, גם על זה אני לא מסכים איתו. אני מדבר על העיקרון. כשאתה רוצה משהו, אתה אומר, אני אקרא את זה 1,000 פעם, כדי שאולי בטעות אני אבין. בשביל אולי, בשביל לה. טוב, מי רוצה להוסיף? תן את הסיכום שלך. ספיצ'לס. אז תגיד, תגיד משהו בכל זאת. מה אתה לוקח לעצמך? מה אתה לוקח לעצמך מהעניין הזה? מה הבנת מהעניין הזה? טוב, מה אתה אומר? נו, אם אני רוצה משהו, אני צריך ליצור אצלי מצב של טוטליות לאותו מהלך כדי לרצות להקשיב אותו, ליישם אותו, לחוות אותו, ואם עשיתי את כל המדרש ולא השגתי את המטרה בפועל במוחשיות, גם בזה אני מבין שהשגתי את המטרה. נכון. עד תומה, עד תומה. וואו. למה? כן, מה אתה רוצה להגיד? אני חושב, אני לא מבין, סתם על הכרוע. רגע, אני רוצה להוסיף על משהו שהוא אמר. אתה אמרת על הטוטליות, וזה נכון מה שאמרת. אבל כשאתה מספיק אוהב משהו, אז גם אם אתה לא יכול להשקיע בטוטליות, אתה משקיע בדבר הקרוב ליותר לטוטליות שאתה יכול. עוד פעם, אם אתה אוהב משהו, ואתה אומר, אני צריך בשביל להצליח בזה להיות טוטלי, ואתה מרגיש שאתה לא מוכן להיות טוטלי, אז אתה לא אומר, טוב, אם אני לא טוטלי, אני לא... לא, אתה אומר, לא, אם אני לא טוטלי, אני עדיין יושב ליד הגדר. כמו שמסופר על רבי נתן, תלמיד של רבי נחמן, שרבי נחמן אמר שצריך להגיע לארץ ישראל. אז רבי נתן לא היה לו כסף להגיע לארץ ישראל, אז מה שהוא היה עושה, הוא היה כל יום הולך, יושב ליד המזח, אומר, אולי פתאום יהיה טרמפ, אולי פתאום יהיה איזה ספירה, אתה צריכים עובד. אולי פתאום יבוא מישהו יגיד לי, רגע, אתה רוצה להגיע לרצת? הוא בא עם מסוודה מראש, ונשאי משפע, הנה, יש לך. אבל זה לא שם. חדר, אז מה, זה גם משהו, אבל זה גם משהו, אבל זה גם משהו. זה גם משהו, זה גם משהו. זה גם משהו, אם האות הרציני היה הולך, עוזב את הלימוד שלו, הולך לעבוד, מרוויח כסף, נוסע, סודר. אבל הוא לא רצה. אבל אולי הוא היה שם את הרפואה, אתה נכנת הייתה בארץ ישראל. היה, לא, היה, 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 לא משנה. אחר, נותן את התשובה לפי מה שאתה רוצה לשמוע. כשאתה תרצה לשמוע את התשובה המקורית, הוא אחד המקורית, אתה רוצה את החיקוי, אני לא יכול את החיקוי. טוב, מה אתה רוצה? יש פה איזה שני דברים שעובדים בראש. אחד, זה קודם כל, למה דווקא הבנה? יש סיסטמה אחת אומרת, אהבת עליך כמוך. למה דווקא מה? עד דווקא הבנה. מה זאת אומרת, עד דווקא הבנה? אני אפריד את הטענה שלי. נו. כמו הסיסטמה אומרת, עד דווקא כמוך, כל מה שאתה עושה, הכל עד שאתה לא יהיה הבדל בינך לבין הריח. אז מה ההבדל בתכלס? מה ההבדל? האם יש הבדל? לא הבנתי את השאלה. אתה, לפי מה שאני מבין... מהבית מסוים, בלי לא משנה מה השאלה, מהבית מסוים תמיד יש הבדל, מהבית מסוים אין הבדל. יופי. לא משנה, חתך לי את הגזע, מה זה? מה השאלה הזאת? מה אתה שואל? לא, בסדר. לא, מה אתה שואל? אני שואל כאילו, מה... תגיד, אני רוצה לחדד את ההבדל. תגיד. לא, כל מישהו יסביר את עצמו. שמה לדבר? עוד פעם תסביר. מה שאני מנסה להגיד, זה ש... אם פעם חשבתי דוגמה שבסיסטמה מסוימת היא פחות טובה או יותר טובה, היום אני מסתכל על זה, כאילו מה ההבדל? אתה לוקח איזה נקודה מסוימת ואתה מתאבד עליה, אתה מעצים אותה. מעצים אותה, מעלה את החשיבות שלה ל-100%, סוגר מיליאר. נכון. לא שזה קל. נכון, אז. אז למה אתה דווקא הבנה? למה אתה דווקא מושך להבנה? אני חושב שאתה מושך להבנה. זאת התשובה בדיוק, כי זו הנקודה היחידה שאתה יכול, קודם כל, זה הדבר הכי שאתה יכול להתמסר עליו ב-100%,
וזה דבר אחד שהמאה אחוז שלו היא תספק אותך. זה מה שגם אני חושב. זה לא כל נקודה במרחב, אם אתה תמצא, אם אתה תאחז בה, היא תיגע לך. זה לא נכון. יש כבר עכשיו נקודה שאתה נמצא במאה אחוז, הנקודה שלך כרגע. אני לא מדבר על המאה אחוז. למה, אתה כרגע? לא משנה, אז אתה חווה רק במאה אחוז. לא יודע. יש במאה אחוז, לא משנה, לא משנה. אבל הוא נגעל או לא נגעל עכשיו? הנקודה שהוא נמצא מה? תלוי פה, תלוי פה. כרגע, כרגע. אז זה שאני מעניך בשביל. לפי דעתך, הוא נגעל? לא יודע. מה? נגעל, מה נגעל? מה זה נגעל? אמרת לו, הצבעת על סוג מצוין שלא כל נקודה יכולה לשלגה אותו לשחרור, נכון? בתיאוריה, כל נקודה שהוא ייתן 100% תיגל אותו, אבל הוא לא באמת יכול לתת 100% לשום דבר, חוץ מלדבר ספציפי. אבל לא דבר, אני שואל, אז לא, אני לא שואל, אם בנקודה הזמנית שאני נמצא בכרגע, לפי מרחב ההבנה שלי, התבונה שלי, יכול להיות שאני... אני השתחררתי מזה, אני גואל את עצמי כרגע, בתפיסה שלי. כי יש לי החלה מסוימת של דבר, שזה מה אני יכול להכין בתפונה שלי. בשבילי זה הרב של 100% שלי, כרגע. בשבילי אני כאילו, במרחב אני משוחרר ממנו. אם אתה שלם, אבל מה זאת אומרת בשבילי זה 100%? אתה באמת מרגיש, האם אתה ב-100% מרגיש שאתה לא יכול להשיג יותר? אם כרגע בו בהבנה שלי מוגבל, להכיל כמות מסוימת, וזה הטופ שלי. אבל הוא אף פעם לא מוגבל. לא, כן, אבל כרגע, בדרגות שלנו, אנחנו לאט לאט מפתחים לדרגות הגבוהות של ההבנה, של פתיחות. כרגע, זה הרב שלי. זה הרב המודע שלך. איך? המודע. כן, אבל אתה מודע, יש עוד הרבה... נכון, יש עוד הרבה לי לפתוח, אבל כרגע אני מקבל את ההשלמה הזאת שבמתייחס שלי, אז בסדר, זה היה שלי. לא, לא מסכים איתך, לא נגעל. לא נגעל? לא. כי בלב שלך, אתה קודם כל אמרת את הכרגע, כי בלב שלך אתה תמיד אומר, אני יכול יותר. אולי אני יכול יותר, אני רוצה יותר. בגלל הכרגע? לא, לא בגלל הכרגע, בגלל המשמעות. אין דבר כזה, זה מה שאני יכול 100% כרגע, אין דבר כזה. זה לא אמת. עצם זה שאתה יכול לחשוב שאולי מחר תוכל יותר, זה אומר שכרגע אתה לא בטוח שאתה ב-100%. זה כרגע, פילוט. אתה מסוגל לדמיין שאולי מחר יהיה לך טיפה יותר טוב מעכשיו? אז זה אומר שאתה לא מוצא ב-100% מכרגע. אבל אם אני לא אדמי שיהיה לי יותר טוב... אתה יכול לחשוב על זה שאולי יהיה לך יותר טוב? אני יכול לחשוב, יש לי את הפוטנציאל. אז זה מה שאתה חושב עליו, אז אתה חושב עליו רק כשאתה לא חושב עליו. בחר, באתה תמודה, בחר. תראי לי, אתה עכשיו שנייה. אתה אמרת... לא, זה קשור עליך, זה. מה שאני חושב, מה שחשבתי, מה יגיע לנו בהבנה? קודם כל בהבנה, נניח אתה רוצה לעשות משהו שהוא פיזית, אז פיזית יכול לדרוש ממך יותר יותר פעם, עוד פעם דוגמה, אם אני מחליט לעשות משהו שהוא פיזית ב-100% דוגמה, אם אני מסוגל או לא מסוגל, אבל אז כשאני חושב על זה, אז רצון אחר, אבל גם בפיזי אין 100%, צריך לראות אותו דבר גם פיזי, אולי אני יכול בכל זאת, אולי אם אני עושה משהו מסוים אני יכול. מה זה? אתה מנהל אותו? מה אתה רוצה? אני רציתי להישב לשאלה שלו. שתכלי לפה. אני לא תפס אותי בעניין הזה של המאה, של השמונים בתוך המאה, אני ככה הבנתי אותך. זאת אומרת, אז הוא נכנס לתהליך. אתה מדבר כאילו להגיע לרצון הנקי, הטוטלי, כאילו להגיע להערה, כשהוא אמר לגאולה, לקרול. אבל אם אני, בדרך שהוא הצביע אליה, זה תהליך, כל יום אני 100% שלי. אין דבר כזה. אני אסביר, יש 100%, יש 100% יחסי, 100% מוחלט. הסברתי את זה הרבה פעמים, אתה יכול להגיד, באופן יחסי, כל אחד באותו רגע עושה את 100% שלו. הייתי יכול יותר, הייתי עושה יותר. זה לא לעניין. יש את 100% המוחלט, שאף אחד אף פעם לא יוכל לעשות יותר. שאתה אף פעם לא תוכל לעשות יותר, שאף, כאילו יש את הטוטל, את 100% זה מוחלט, לא כרגע כואב לי אגב, אני לא יכול יותר. גם אם לא היה כואב לי אגב, לא הייתי יכול יותר. אתה כאילו נותן את 100% שלך, כאילו שאין שום אפשרות בעולם שמתישהו אני אוכל יותר. אז מה קורה לעבד שנמצא אצל האדון שלו ומוותר על האני שלו?
מה קורה? עוד פעם משהו? נגל. נגל מאיפה? מכל מקום. מה שאלת את הראשון? הוא שאל מה קורה אצל העבד שמוותר על העני שלו למען האדון שלו. הוא קודש, הוא נגל. אז אתה אומר, כל העבדים באפריקה שהיו נגל בשתם צורך. אולי מצד שני, אם אתה מוותר על העני שלך, אתה הופך להיות האדון. כי בעצם אתה מזדהה איתו במאה אחוז. אם אתה מזדהה איתו במאה אחוז, אתה כבר האלוהים. אני דיבלש לעמוד, אני חושב שאני אדון. יש פה משהו שאתה אמר ומשהו שהוא אמר. הוא אמר כדי להצים כל מקום נקודה במרחב הזמן, ואז אם תהיה אותו מ-100%, כאילו אתה משתחרר. ואתה אמרת לו, יש רק נקודה אחת. הוא לא הבין מה הוא אמר בכלל. שנייה, אני שמע, אני אבל מפה אני הבנתי משהו, אולי. ואז אתה אמרת לו, יש רק נקודה אחת במקום בזמן שאתה 100%. אז אם אני כבר 100% בנקודת זמן במקום, אני נמצא שחרר. אני מושב. תשובה. אתה לא נמצא ב-100%. למה להתאמץ להגיע למשהו ב-100% שאני כבר פה? אין בעיה, תתאמץ להישאר בנוכחי ב-100%. אני אסביר לך משהו, כשאתה אומר, אני עכשיו רוצה לשאול שאלה, כשאתה אומר, אני רוצה לאכול, אתה בעצם מטיל ספק ב-100% הנוכחי. הרי כל הזמן יש לך ספק לגבי ה-100% שלך כרגע. אתה אומר, אני רוצה לשנות משהו. זאת אומרת, אין לך מצב שאתה 100% שלם עם הרגע הזה. אין לך מצב כזה. אתה תמיד רוצה לשנות משהו. אתה עצמך לא מקבל את ה-100% שלך. אז אוקיי, אז עכשיו אני לא מחפש בחוץ, אני מחפש בפנים למה אני משנה. זה אותו דבר, זה לא אותו מקום. נו, למה אני רוצה לשנות? זה גם בחוץ, לא? זה בחוץ לעני. מה לעשות? תבוא למפגשים. מה אתה חושב שצריך לעשות? תבוא למפגשים. מה אתה חושב שאני יכול להתקדם יותר פנימה? אין אפשרות. אין אפשרות? תשאל פה. אולי אני קורא את זה. אולי, מי יודע. עכשיו אני אסביר לך, אתה אומר כל דבר שאני אגיע ב-100%. מה זה אומר להגיע למשהו ב-100%? גם התשובה שנתתי לך היא לא נכונה, זה לא באמת שיש בתוך המקום והזמן משהו. ה-100% של המקום והזמן הוא מחוץ למקום והזמן. נכון. בסדר, זה רק אחד, בסוף יש אחד, אתה תגיע... לא, אבל בצורות, עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו, כמה דברים. אחד, אני אמרתי לו לגבי הטוטל. גם אם אתה לא יכול בטוטל, תיתן כמה שאתה יכול שיותר קרוב לטוטל, כי זה מראה שאתה באמת רוצה. זאת אומרת, גם אם אני לא יכול 100%, לפחות אני אעשה את ה-100% היחסי שאני יכול. זה גם כן משהו. אני משתבר. אבל אף על פי כן, אתה צריך לעשות בסוף את ה-100, שזה מלא. זה לא פתור. אם אני לא אתה בטוח? אני אגיד בסוף, אני אשב, זה לא נגמר. טוב, ספרי לי, ספרי לי. סליחה, אני טוב, כן, מה אתה שואל? מה, למה זה לא אותו דבר? מה שאלת? לגבי ההרחקה. מה השאלה? אני רוצה לראות מישהו, אין את בבית. אז מה השאלה? איך למה אותו? מה השאלה? מה השאלה? איפה השאלה? אתה אמרת מקודם, אחד, זה לא כל דבר כמו הבנה, משהו בסגנון. אתה גם דיברת על זה פעם. רוצה להבין את זה עכשיו. דיברנו על זה ברחובות. יכול להיות, כן. אני צריך לומר משהו. כן. כן, לא, בדיוק כמו דיברנו על זה. שם דיברנו על זה. על האוטואיזם. כן. כן, נאור. ביום שלי הבנתי. ביום שלי. כן, נאור. בכל מקרה, תבין, כדי להבין בכלל לך כמוך, אז הוא אומר לך משהו נכון, אתה צריך להבין מי אני בכלל, מה אני רוצה, מה אני באמת אוהב, מה פה, מה שם. לא, אתה מציג לעצמך דוגמה מהתנה, אני בהרמוניה עם כל מי שנמצא. אז מה אתה שואל בזה בעצם? לא, אני לא יודע. אתה צריך להבין, אתה צריך להבין מה זה הרמוניה, מה זה פה. אבל זה שקר, אתה לא אומר עם עצמך. אתה לא אומר עם פרשנות. נכון, אז איך תהיה ברמוניה עם החזרום? נכון, אתה חכים כמו בחלום. אז כבר מתמונן שלו במתחילה שלו כרגע.
הוא רק שאל אותו שאלה, אתה בהרמון עם עצמך? לא. יפה, זה לפני המון עם אחרים תהיה בעצמך. זה מה שהוא אומר. זה אותו דבר. נכון, נכון. בבקשה, שקט, כן. כמו שאני אני עושה משהו, אני יכולה להרגיש שאני 100% עושה את המקסימום שלי? כן. איך? כי אני, נגיד אם אני עושה... מאוד פשוט. כשתעשי אותו, תרגישי. מה זה איך? אני יכולה להיות בחיפה? כן, שתהיי בחיפה, תהיי בחיפה. אז תמיד אני כאילו רוצה עוד דברים. נכון, אם תצליחי להגיע למצב שאת לא רוצה שום דבר נוסף, אז סיימת. רגע, נגיד אני רוצה לאכול. אני גם לא רוצה לאכול, באותו זמן. גם נכון. אם שאני רוצה, למה אני רוצה לאכול, או למה אני לא רוצה לאכול, בסוף תגיד אותו נקודה, ואז תהיי בשניהם. אז בשניהם צריך להיות בין 100%? כן. ואני תמיד כאילו כאן 40 וכאן 60, כאילו זה... לא תמיד. כשאת לא בשורש, כשאת בשורש אני נמצאת בשני המקומות ב-100%. אני צריך להחליט. כן. אני צריך להחליט. כן. אני אומרת, אני רוצה לאכול, אבל בסך הכל גם אם מגיע לשוויון באיזון בין שתי הנקודות, השלמות של זה, היא חייבת להחליט, אוכלת או לא אוכלת? לא. לא אוכלת. לא חייבת להחליט. מה שצריך להתבצע? לא, לא צריך להתבצע. אז מה נשאר תלוי באוויר? כן. אוקיי, ו... בסדר? בסוף הוא נראה לו מספר, אתה לא. מה הוא? בסוף הוא מתקיים, הוא רואה שאתה רוצה שאתה למטה? כן. הוא אומר, הוא מניזון? תגיע, תבדוק, יש בטח תדלוק מיוחד. עכשיו, אתה הוא חותר לשאלה אחרת, השאלה מפורסמת. לא, זה לא מעניין. מעניין איך להגיע לך. מה לא מעניין? יש לו שאלה... מה, איך מתעלי? הוא אומר, אם אני אגיע לאחד, מה אני אעשה? כן, מה את אומרת? איך מגיעים ל-100? על ידי שרוצים להגיע ל-100. איך רוצים להגיע ל-100? על ידי שרוצים יותר להגיע ל-100. איך רוצים יותר? אני אומר שהסברתי לך קודם. עכשיו אני רוצה להסביר עוד משהו. אז עובד ככה. בעיקרון אמרנו שצריך טוטל. עכשיו, מי שלא יכול טוטל, עושה את הדבר הקרוב ביותר ל-100% שהוא יכול. את ה-100% היחסי, לא 100%, 98%, מה שאתה יכול. את המקסימום שאתה יכול באותו רגע, מתוך הבנה שאתה בסוף צריך לתת את ה-100%. עכשיו, הדבר הזה מאוד מפחיד. כאילו, זאת אומרת, אני בעצם אומר לך, תקשיב, יש משהו מסוים, שכדי להשיג אותו, אתה צריך לרצות אותו ב-100%. אתה אומר לך לרצות משהו ב-100%? זאת אומרת שאתה לא רוצה, לא, אתה לא חותן את עצמך, סליחה. זה התנגדות. זאת אומרת שאתה לא רוצה שום דבר בלעדיו, חוץ ממנו. זאת אומרת, תאר לעצמך שיש לך עכשיו, אני אומר לך ספר, תרשום בספר מה אתה רוצה. זאת אומרת, אני רוצה בריאות, רוצה זה, רוצה זה, רוצה שאמא שלי רוצה, אבא שלי רוצה, רוצה, מלא רוצה. אבל אתה צריך את כל העוצמה של הרצון למקד למקום אחד. מי מה קרה לקרוא להגיד לך, בואו נעשה משהו כמה דבר, אז הוא התחיל לרוץ. לרוץ, לרוץ, עד שאני איפול, זה המאה אחוז שלי. זה לא המאה אחוז שלך. אבל מה אתה בא לומר בזה? לא הבנתי שכי לא קרוא להגיד את זה. אני אפוס משהו אחד שאני יכול לעשות אותו, כאילו כמה שאני יכול. כמה שאני הכי יכול. זה נכון. מה רטון, כאילו, מה אתה בא לומר בזה? הוא עד 80 קילומטר, הוא הגיע בסוף והוא מת. הוא נפל, הוא התיש את עצמו. כן. הוא עשה 100% שהוא כאילו פיזית. הוא רץ, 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 הביא את המסר, איך שהביא את המסר, לא שהוא התאמץ, נפל ומת. אוקיי. זה 100% שכאילו... למה? אולי הוא יכל לעשות את זה יותר טוב, אולי יכל לעבוד יותר לאט כדי להישאר שם. אולי יכל לעבוד להשיג טרם, משהו. אולי יכל לשלוח מישהו אחר. למה זה לא ביטול עצמי? כי אם אתה ב-100%, ביטול עצמי זה משהו אחר. לא ביטול עצמי, יש רצון, יש דני, יש עושה. איך אתה עושה? איך אתה עושה? אתה עושה ב-100%, כי אתה עושה ב-100%. אתה ב-100%, שאתה לא ב-100% רצון. ביטול עצמי, שאתה לא יודע שאתה קיים. נכון, אבל זה 100% רצון. רגע, אפשר עכשיו לדבר איתו? כן. נסביר לה, כי אם יש 100% רצון, אם יש 100% רצון, זה כמו שיש רק רצון. אם יש רק רצון, אין שום דבר. למה? אז אתה צודק שבתיאוריה, אם יש משהו אחד 100%, אז נגמר הכל. נכון. אבל אז גם נגמר הדבר שאתה רוצה, לא רק את עצמך ביטלת. נכון, באמת. אבל 100% רצון, הכוונה היא עדיין בהיררכיה של אני רוצה X. כן, אני רוצה X.
זה 100% רצון האפשרי כשאתה קיים. עכשיו, בכל מקרה, לרצות משהו ב-100%, זה מפחיד. תחשוב על זה. נגיד יש פה ספר שקוראים לו להיות אלוהים. בוא נגיד, ניקח ספר אחר, שקוראים לו המקומון של רמת גן. ואתה אומר, אני עכשיו רוצה ב-100% להבין את זה. ולצורך העניין, זה לא משנה אם תבין את הספר להיות אלוהים ב-100% או את המקומון. אפילו תבין למה שולחן בצורה מרובעת. אם תבין את זה ב-100% גם מסתדרת. אפילו אם תבין איך קוראים לזה, אם תבין את זה ב-100% גם, זה לא משנה מה. אם תבין משהו ב-100%, אם תבין למה אתה יושב על הכיסא ב-100%, גם נגעלת. עכשיו... יש לי שאלה, האם אפשר להבין משהו ב-100%? כן. עכשיו אפשר להבין אפילו ב-300%. 100% זה הקטן. 100% זה למתחילים. ככה זה אחוזים גדלים. עכשיו תסתכל, עכשיו השאלה נשאלת, נגיד עכשיו אתה יושב על הכיסא, ואתה אומר לעצמך, אני עכשיו רוצה ב-100% להבין למה אני עכשיו יושב על הכיסא. או למה אני קיים, או למה בכלל אני שואל את עצמי שאלה. למה אני שואל את עצמי שאלה בכלל? אבל אני רוצה להבין את זה ב-100%. עכשיו תבין, הוא רוצה ב-100%, זאת אומרת שהחוויה אמורה להעלים לך את כל הרצונות. כאילו, אתה, בעצם אתה מאבד כל משמעות חוץ מהדבר הספציפי הזה. חוץ משהו. זה מה שאני מרגיש שאתה עושה. כאילו זה כמו אתה כאן, מה זה כיסא, מה זה כיסא, 100%. סוף אתה יודע, זה כאילו עובד תפוס עבור. מה 100%? מה 100%? לך תגיד כיסא, או תבין משהו יוחד עד הסוף ב-100%. בסוף שלו זה כלום, ואת הכלום אתה צריך לעשות ב-100%. אבל אני כאילו בדימוי שלי, תפוס עבור. זה מה שאמרתי את זה בהתחלה. תפוס עבור. בהתחלה אמרתי את זה. זה כמו... ראית אותו, אמרתי את זה בהתחלה, זה כמו לתפוס עבור. אני בדימוי שלי זה כמו שורה גרעינית. זה כמו בא לי על השורת ולוקחת אותו. לא, כאילו אני כבר לא שם. אני מסביר לך שאתה צריך לקחת אוויר מפה, להביא את זה לשם, ואנחנו נבדוק אותך בסוף יום כמה קילו הבאת, ואם לא, אתה תקבל עונש על כל גרם אוויר שפספסת. וזה הרבה יותר קל. עוד פעם, אני אסביר משהו, קודם כל תדמיינו את החוויה של לרצות 100%. כאילו, את רוצה שלא יהיה לך קל, שכחת מזה. את רוצה זה, שכחת מזה, את רוצה שלא יחב לך רגל, שכחת, את לא רוצה כלום. כאילו, חוץ מדבר אחד, אני עכשיו רוצה להבין משהו אחד. עכשיו, לא דווקא להבין משהו, אני נגיד רוצה להיות אמיתי עם עצמי. לא אכפת לי, משהו אחד. אבל 100% רוצה אותו, לא... תראה, אני מאוד רוצה להיות אמיתי, אבל לא מסתדר לי עכשיו. אבל 100%, קודם כל בתחושה, קודם כל ננסה להיכנס לתחושה, כמה התמסרות זה, כמה טוטליות זה. עכשיו זה... עכשיו, מה בן אדם אומר? אני אומר, אני רוצה להיות אלוהים. בבקשה. לא תגיד לי, אני רוצה להיות השכן שלי, אני רוצה סופרמן. אתה רוצה להיות אלוהים וחודם בעצמו. עכשיו שזה משהו, עכשיו שזה עוד יותר גבוה, זה לא רק אני רוצה להיות אלוהים, אני רוצה להיות אלוהים ועדיין נשאר אני. בכלל. גם רוצה להיות אלוהים וגם רוצה להישאר קיים בו זמנית. וקודם כל איך אתה יכול להיות אלוהים? כי אתה יכול לדמיין שאתה אלוהים, אבל להיות אלוהים. אתה לא אלוהים, איך תהיה אלוהים? אתה יכול לדמיין שאתה חתול. אתה לא יכול להיות חתול, כי החתול לא מדמיין שהוא חתול. עכשיו אתה אומר, לא, אני לא רוצה להרגיש כאילו אני אלוהים. אני עצמי רוצה להיות אלוהים. על מלא. אבל איך אתה יכול להיות אלוהים על מלא? האדם עכשיו אלוהים ילחץ בכפתור להפוך אותך להיות אלוהים. אבל אתה אתמול לא היית אלוהים, נכון? אז אתה לא אלוהים, כי אלוהים היה אלוהים גם שלשום. אתה אלוהים רק מאתמול. אז איך תהיה אלוהים גם של שלשום? הרי עכשיו אתה אלוהים? לא. אז לא משנה מה היא, אתה אף פעם לא תוכל להיות אלוהים. אתה מנסה להיות משהו שהוא בלתי אפשרי, וביותר גרום מזה אתה רוצה להיות קיים, ואתה רוצה להרגיש את זה, אתה רוצה להרגיש את זה. ולכן אתה רוצה משהו כל כך גדול, אתה צריך לרצות אותו במאה. אלא אם כן אתה כבר זה זה, ואתה רק יודע. לא משנה, אבל להיות אלוהים זה משהו שהוא יודע שהוא זה. בכל מקרה שתבינו, צריך רצון של 100%. ואני אומר לך שזה אפשרי. שוכיח. אני לא צריך לדעת שזה אפשרי. זה אומר שזה אפשרי. מה זה שוכיח? צריך להוכיח לך זה אפשרי? אתה רוצה את זה. תבדוק מה אתה רוצה, תגלה שזה מה שאתה רוצה. אתה חושב שזה אפשר. אני לפעמים לא עושה מה שאני רוצה. טוב, בכל מקרה אני מסביר לכם, לא מדובר פה על משחק ילדים, מדובר פה על דבר הרבה יותר פשוט מזה. עכשיו,
אבל מאחר שזה פשוט מדי, אז אי אפשר להבין מזה. אז בואו, למה אי אפשר להבין מזה? בכל מקרה, בשורה התחתונה, בשורה התחתונה, בשורה התחתונה, בואו נסכם. קודם כל, השאלות. איך אפשר להבין דברים פשוטים? בכל מקרה, בשורה התחתונה, צריך להגיד על המפגשים. בכל מקרה, בשורה התחתונה, ולשבת עם גב ישר. אני משתדל. משתדל יותר. לא צריך להשתדל, צריך לעשות בלי להשתדל. עכשיו, בכל מקרה, בשורה התחתונה, מי שרוצה להבין יותר, צריך לרצות יותר, לרצות יותר, פירושו על החוות שזה יותר חסר לך. תשאל את עצמך, אם הייתי רוצה את זה פי 100, מה הייתי עושה? מעכשיו אני מתחיל לעשות כמה שאני יכול. נגיד, אם הייתי רוצה פי 100, אבל לא רוצה פי 100, אני רוצה כמו שאני רוצה. אוקיי, אבל אם אתה היית רוצה פי 100, היית עושה משהו? אז תעשה פי 5, לא פי 100, פי 5. ואז בעצם יגלה לך את המקום שאתה רוצה פי 5, ואז תעשה פי 10, פי 10. אתה גירו למשל. עד שחרר ושחרר, אתה חושב שתמשיך לגוץ. אבל אני מבטל, אני חוזר לסוף התהליך של הלכות. אם אני רוצה להיות הוא ואני לא יכול... אתה יכול, אתה יכול. לא, אז אני צריך לבטל אותו. אותו? גם אותו, נכון? לא יותר גרוע. אתה רק צריך להחליק אותו, לא רק להיות הוא, גם לפנות אותו מהכיסא. אני צריך להיות המקור. כי אם הוא לפניי, אני יכול להיות המקור. נכון. אלא כן, אין את זה. נכון, נכון. מה זה אתה תלבד לי? סתם, אתה סתם בא לאלוהים, אמר לו, אלו, זוז, להניח סתם. זה כמו היד לך ישראל, מה אתה רוצה? מה? זה כמו היד לך ישראל, במקור. מנסים כל הזמן להיות ראשונים. יש להם בעיה עם היהדות. בעיה שאף אחד לא ראשוני. אז אדם היה ראשוני לפני היהדות. מה היה לפני היהדות? נכון. התפיסה הלא דתית הייתה לפני היהדות. כן. זאת אומרת, מי הקדמון? מי הקדמון? לא דתי. לא דתי. קודם היה לא דתי. אחר כך אמרת לא דתי. אתה חוזר למסורת אבותיך. אבות אבותיי לפני שקיבלו את התורה. עכשיו יש לי הצדקה שאני בא לכם לא נשמע לי יותר דתי ממכם. מה אתם מדברים? אני שומר מסורת על 4,000 שלך. כך מסורת שלך, 3,000 שלי. אני שומר את המסורת מקום לפני בריאה גבר. אני לא חבר, יש בזה תחום. זה לפני בריאת העולמה היית. אלוהים, אתה אומר, אז אני מעכשיו מרגיש אלוהים. אני יש לך בן דני משגר. הבנו? אפשר משהו קטן? כן. אמרנו שהגדלת הרצון, הגדלת החיסרון זה יוצר את הרצון. נכון? היא מגלה את הרצון הקיים. היא לא יוצרת אותו, היא מגלה אותו. הוא כבר קיים, אתה רק חושף אותו, אתה רק מעורר אותו. כאילו אתה אומר שהוא בעצם נמצא כרגע. אתה כרגע כבר רוצה את זה ב-100%, רק חושף את זה. אז אם אני רוצה את זה ב-100% כרגע, אז יש לי את זה גם כרגע ב-100%. גם נכון. אז אתה לא יכול להבין את זה. כי אתה בו זמנית, יש לך גם עוד אחר, יש לך 100% של... כי בו זמנית, יש לך גם 100% שלא מבין את זה, יש לך גם 100% שלא רוצה את זה. רגע, כאילו ככה... אתה יכול להיות מה, 2-100%? יכול להיות. ככל שהרצון, ככל שהחיסרון גדול, זה אומר שהרצון גדול יותר? ככל שהחיסרון גדול, כן. רצון וחיסרון טוב נראה. אבל יש גם כיוון הפוך, לא? ככל שאתה מרגיש שאתה חסר, אתה כלפי משהו... פחות רוצה. אז הוא גורם לך יותר לאיוש. נכון. גורם לך גם לא לרצות אותו, גורם לך גם לא לרצות אותו, כי מהרצון שלך אותו אתה מרגיש רע. אז מה שאתה צריך לעשות זה לרצות אותו עוד יותר. אז אתה מרגיש מזה דיכאון, אתה רוצה לא למות, אז תרצות אותו עוד יותר, תגיד אני לא מתאבד כדי לממש, כדי שאולי אם אני אשאר עוד כאן נוסף, אולי אני אבין אותו, בשביל זה אני אבין אותו. אז אתה מרגיש עוד יותר מזה שאתה לא מבין אותו, אז תרצות אותו עוד יותר. אבל זה לא מפחיד. זה לא נורא מפחיד, זה לא נורא מפחיד, זה לא נורא מפחיד, אין משהו יותר מפחיד, זה לא נורא מפחיד, אין משהו יותר מפחיד. אף על פי כן, לחיות פה בלי לדעת למה, זה גם נראה לי מאוד מפחיד. בפרט שאת בכל מקרה צועדת לכיוון בית הקברות, ואת מתאמצת בדרך המון ולא ברור למה בכלל. זה גם מפחיד, אותי זה שיאמן אפילו. אוקיי. קיים 100% בכלל? כן. איך אתה, ומתייחס שלי למשהו אחר, בשביל להתיר מה זה אחוז. שאל אותו באחדות או במפרדות? מה אתה רוצה לדעת? אם יש 100% יש. אין 100%, אז הוא לא קיים, זה אנחנו רואים במתייחס. אתה בטוח שזה לא 100%? 100 זה בעיה, כי ביחס למה? 100. אופה, תסביר. ביחס למה 100?
100% אתה בדקת חוויה. אז אני אומר ביחד לחוויה, אז חוויה היא גם משהו. אתה יכול להיות שאין 100%. אז לא קיים 100% בכלל. יכול להיות שאין 100%. בחוויה שלך יש דבר שקוראים לו 100%. יכול להיות שהוא לא באמת קיים, אבל אצלך הוא קיים. יכול להיות שבמציאות, יכול להיות שבמציאות האובייקטיבית יש סיפורים אחרים. אבל אתה עצמך רוצה להשיג 100%, ועבורך יש 100%. יש מצב מסוים שאתה כאילו מרגיש סוג של כנות. סוג של רבי נחמן אמר שפעם אחת כל החיים שלך תגיד משהו אחד של אמת. פעם אחת שתגיד את האמת. פעם אחת. כל היום. רבי נחמן אמר, אדם צריך להתפלל כל חייו שפעם אחת הוא יגיד דיבור אחד של אמת. פעם אחת שתגיד משהו שאתה מתכוון אליו ב100%. פעם אחת תגיד משהו שאתה סגור עליו. פעם אחת. עכשיו, בסוג של כנות שאתה כל כך כנה עם עצמך, שאתה כאילו אומר, וואלה, אי אפשר אותה. זהו. ואתה בטוח בזה, הרמטי. כאילו זה, אם יש לך ספק, אולי, עוד קצת, עוד משהו, תמשיך לחפש. יש לך שלב, אני דומה, צורך העניין, אומר, ב100%, בתקופה עם 100%, אם אני עושה זה, אין שירות יותר. על ה100%, לא... תראה, אולי עוד שנה אני אגלה משהו, אין, זהו, זה ה100% סופי. אולי אמרת לעצמך בשביל שלב שזה ה100%, ולא רצת לקבל את ה100%. לא אמרתי את זה, לא אמרתי את זה, זה קרה מעצמו. כן, אבל מישהו... אני לא אמרתי לעצמי זה 100%, אני פשוט הגעתי למצב שלא יכולתי יותר, לא יכולתי לדמיין שאני יכול יותר. לא שאמרתי אני רוצה להפסיק, מבחינתי מה עוד הייתי ממשיך? זה היה מנסבו, לא אכפת לי. רק אני הגעתי למצב שאני לא מסוגל לדמיין אפילו שאני יכול יותר. אפילו אופציה איך אני יכול יותר, לא יכול יותר, אני לא מסוגל לדמיין יותר. אין, אפילו הדמיון לא יכול לדמיין. אפילו אתה לא יכול לדמיין את זה, לא רק אתה לא יכול להבין, אתה לא יכול לדמיין את זה אפילו. לא שאני לא יכול לעשות, אפילו לא יכול לדמיין שאני עושה משהו נוסף. אוקיי, אתה לא יכול לדמיין, אז סיימת. סיימת. כן, אם אתה לא יכול לדמיין שאתה יכול להשקיע יותר, אז סיימת. גרנו? אז אתה אפשר אותה. אה? אז מה שאתה אומר פה, כמו שאתה רוצה יותר, אתה סובל יותר. זה כמו... מצד שני, מצד שני. אני חושב שכולה יותר חזקה, מצד שני, מצד שני, מצד שני, אתה גם מקבל יותר. יש לזה פגמור. עכשיו, תאר לעצמך את כל מה שאני מסביר פה במפגשים, הדברים האלה, אני לא למדתי אותם. זאת אומרת, זה לא שהלכתי ללמוד אותם, עכשיו אני מסביר אותם. זה הכל דברים שקרו בדרך בכלל. אני בכלל רציתי להגיע לאיפשהו מאוד רחוק, למקום הכי רחוק שאפשר להגיע, לשם רציתי להגיע. ובדרך עברתי את כל ההסברים האלה, את כל הפירושים האלה, ובאמת האלה. אז עכשיו אני רק מסביר לך שגם בדרך לשום מקום, גם שם יש לך גוזר את הקוצר כל המריביות. זה לא רק שתגיע או כל או כלום. גם בדרך, גם אם שמת 5%, אתה בכל מקרה מקבל פה דברים, זה, בכל מקרה, גם אם לא ידעת לסוף. זה לא שלא ידעת, לא ידעת, אלא אתה מכן שישר. לא, כל מה שאמר, כן, אמר, מחפש את האמת. כיוון, מספיק. וזה, תחפש את האמת, זה הכיוון, איזה כיוון. תחפש את האמת, מה שאתה יכול להבין תבין. זה הכיוון. אולי זה הכי טוב. מה? אבל נחמן. אה.